שלום וברוכים הבאים, אני אליאן מרשק, אתם צופים ומאזינים ברדיו עיתונות אזרחית. היום אנחנו ביום חמישי, 24 במרץ, השעה 3:07, השנה 2022. אני רוצה להגיד שלום בהזדמנות זו לאחד וליחיד, רוני אדרי, מה שלומך? רגע, זה צריך לעשות ככה, כן. מה שלומך, רוני? מדהים. מדהים? מדהים. בטוח? כן, הכל שקרים. הכל שקרים. אותו דבר. הכל אותו הדבר, אני מבין אותך. היום אנחנו נדבר על כמה וכמה נושאים, אנחנו נדבר היום על אוקראינה, ואנחנו נדבר על הפליטים, ואנחנו נדבר על הקורונה, נדבר גם כמובן על הרב קניבסקי על הלוויה, גל שישי כמובן, יש לנו עכשיו של קורונה, גל שישי, כן? מה, היה כבר גל חמישי? זה פרק חדש בסדרת הפנטזיה שלנו, כפי שהשער של השידור הוא מצביע, מראה ומספר. אז היום אנחנו נדבר גם על זה, ונראה אולי קצת חלק מאיזושהי כתבת תחקיר של ערוץ 11. ראית את הכתבה הזאת על חברות התרופות והרופאים? כן, הם לא חידשו לנו כלום, האמת. זה מוזר שהם באים רק עכשיו. כן, זה מוזר, כי בפברואר, איך שפה אני רואה, פברואר 2018, רביב דרוקר, בכתבתו של המקור, או מה שזה לא יהיה שם בסגנון הזה, הוא בעצם סיפר בול את אותו הדבר. אבל בשתי הבדלות שונות, האחד זה לפני קורונה, שזה היה עם רביב דרוקר, ועכשיו השני זה אחרי הקורונה. אז אנחנו נדבר על שלוש הנושאים העיקריים האלה, היום ברדיו עיתונות אזרחית. אבל לפני הכל, אני רוצה קודם כל לברך אתכם, אתם נמצאים באתר i2020.net, עיתונות אזרחית. אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים, להיכנס לכל אחד מעמודי התמיכה, סליחה, מהכפתורי תמיכה שיש מסביב לעמוד השידור שלנו, בנוסף לאפליקציה. יש לנו כפתור שם, מצד שמאל על המסך, כפתור שחור להורדת האפליקציה למי שעדיין לא הוריד. והסיבה העיקרית היא להורדת האפליקציה שחשוב שתעשו את זה, זה כי שם אנחנו נותנים גם פושים, אנחנו גם יש לנו את הטלגרם, את היוטיוב, את הפודקאסט, את כל הדברים מרוכזים במקום אחד. אז אתם יכולים לצפות, להאזין ולהתכתב, לשמור איתנו על קשר, כמובן גם לתמוך בנו למי שרוצה ורואה בזה את הצורך. פה מתחת לחלונית של השידור, אם אתם תגללו עם הטלפון, תגללו, אל תתביישו, אתם תוכלו לראות דירוג של השידור, כוכב שמאלי זה הכי גבוה שיש. בנוסף, אתם למטה קצת יותר מתחת, אתם יכולים לכתוב תגובות, התגובות האלה אפשר לכתוב תגובות לתגובות. עכשיו אומרים שלא שומעים, לא שומעים אותי. אני שומע אותך. לא שומעים, אין מה לשמוע, גם לא רואים. אהה. צהריים מעולים, אין שידור. מישהו רואה, מישהו לא רואה. אצלי יש שידור, אצלי פה יש שידור. אצלי במחשב יש. אני מבין, זה כנראה בגלל שאנחנו קצת איחרנו כמה דקות וזה. ושומעים. שומעים הכל, נכון? עיתונות אזרחית. יופי, יופי, מעולה, שומעים הכל יופי. טוב, כן, כדי שלא נעשה פדיחות כמו שקורות לנו מיתמה. בגלל זה אני כל הזמן בודק במחשב, שלא יהיה... שלא יהיו פדיחות, זה חשוב מאוד. אני שולח לאשתי בבית שתגיד איך אני נשמע. זה מעולה. אז מי שרוצה לתמוך בנו, זה הזה שלנו, 054-264-9690. 054-264-9690. זה הביט שלנו, זה הפייבוקס שלנו. אני חייב להודות, אני חייב להגיד את זה בכנות. אני לא תכנתי להגיד את זה בכלל, אבל עכשיו שאנחנו פתאום פה על העניין הזה. ברגע של פתיחות. כן, אני חייב להודות. התמיכה והצפיות בעזרתם של יוטיוב האדיבה ירדו בכ-60%. התמיכה והצפיות. ככה זה כשאוהבים. ככה זה כשאוהבים, נכון? אז בעזרתם האדיבה של יוטיוב זה ירד בכ-60%. למעשה, סרטונים, שידורים שלנו, היו 5 ספרות, ירדו ל-4 ספרות, ועכשיו הם בקושי מגרדים את ה-1,000 צפיות בלחץ. אז כן, זה היה נחמד. אפשר לעשות שידור כאילו מוקדש כאילו לעניין הזה של של איך התאגידים הגדולים באמת כאילו חושפים את האינפורמציה או דוחפים את האינפורמציה שמעניינת אותם וחוסמים את האינפורמציה שאולי כל אחר, ראינו את זה בכל תקופת הקורונה. יש את הענקים האלה ש... אתה יודע, יש את הג'ו רוגנים האלה, שאתה לא יכול to cancel them, אתה לא יכול לבטל אותם, כי זה יהיה, אבל יש את כל הקטנים, שנורא קל כאילו לסגור להם את הברז. אז זה מה שאנחנו תמיד היינו סגורים. אנחנו רואים את זה ושומעים את זה מכל כך הרבה מקומות. שבוע שעבר יש את התוכנית הזאת שנקראת The Hill. The Hill. נכון? אתה מכיר?
תוכנית כמאוד שמרנית וזה מדי פעם. הם עושים תקשורת, הם עושים מה שאנחנו עושים פה באנגלית, הם מדברים מה שנקרא חדשות יומיות. Mm-hmm. לפני שבוע הם קיבלו הודעה מיוטיוב שהם חסומים לאיזה שבוע, כי באיזה קליפ שהם פרסמו ב-2014, הם עשו מירורים ל-CNN ושיט כזה או אחר. ועכשיו זה ברור שזה איזושהי התנקמות בזה שיש להם קול שונה, ופשוט יוטיוב, ללא התראה, ללא כלום, סגרו. עכשיו, אתה מבין שאם הם עושים להם את זה, מי אתה, איליאן מרשק? לא, זה ברור, זה ברור. רק שתדעו, אבל שתדעו. אז תמיכתכם חשובה ביותר. מה שאנחנו אומרים זה... ואני רוצה להגיד תודה ענקית לצוות שלנו, כי זה חלק מההשתלשלות שלנו. שפיצר. אני רוצה להגיד תודה לצוות שלנו. הצוות שלנו, גם הוא ירד בכ-70-80 אחוזים. ואני חייב לציין שאין בזה שום דבר שלילי. זה פשוט עבודה מאוד קשה. היא מאוד מתמשכת, היא לא נגמרת. זה לא איזה, לא יודע מה, קמפיין להביא פליטים עד שתסתיים המלחמה, ואז כולם מתפזרים לביתם בשלום, למי שנותר לו בית. אלא באמת בהיבט הזה העבודה היא מאוד קשה, והיא גם רפטטיבית, היא פשוט חוזרת על עצמה בחלק מהמקרים. אז גם הצוות ירד בכ-80 אחוזים. אני אומר את זה דווקא, אני חושב שזה גם סימן טוב לזה שהתמקדנו בצורה אוטומטית, הרבה פה זה אוטומציה. אז לאנשים הטובים שעשו, שעוסקים במלאכה, אני רוצה להגיד תודה ענקית, כמובן, לתומכים המעטים שעוד נותרו, תודה ענקית. אנחנו למעשה, אני חושב שירדנו מגדולתנו, מה שנקרא, וחזרנו לאיפה שהיינו עד לפני בערך שנתיים. זה פחות או יותר איפה הדברים עומדים. חזרנו שנתיים אחורה. אולי זה כי הצטרפתי אליך? לא, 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 מה פתאום, אחי? לא. אני יכול ללכת? יש שיגידו, אתה יודע, שאנחנו רוצים, שהם רוצים לשמוע יותר כללות ועוד כל מיני כאלה, אבל... בשביל זה יש לך את השידורים שאתה לבד מקלל? יש, נכון, יש. מי שרוצה את הז'אנר הזה, יש אותו, זה לא שהוא יתבטל. אמת ויציב, אתה צודק. למה? אתה צודק. אפשר גם וגם. אפשר גם וגם. אז כן, אז האתר שלנו, התמיכה שלכם, התודות שלנו לכל הצופים, תומכים, והצוות שנותר, נותרנו משהו כמו 4 אנשים. אז אני רוצה באמת להגיד תודה ענקית לכל האנשים הטובים. אגב, שוב פעם, במאמר מוסגר, הרבה מאנשי הצוות האלה עדיין נמצאים בתוך הקבוצות של הניהול, פשוט יותר לא שמענו ולא ראינו מהם. אני שוב קורא את הקריאה שעשינו שבוע שעבר לסטודנטים, לתקשורת חזותית, לסטודנטים שרוצים לבוא, להצטרף, להפעיל אולפן, להיות באולפן, להבין איך הדבר הזה עובד ולעזור תוך כדי, להיות חלק מהעשייה. הנה, הם פה שומעים אותך בבעד עכשיו. אני צירפתי את הלינק הזה לסטודנטים שלי בשנקר, אולי משם תבוא הזה, ויכול להיות שהם יגידו, בוא נה, המורה שלהם פשוט משוגע, זה לא יאומן. אני אשמח מאוד, אני אשמח. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים, אנחנו שולחים את זה לעולם. אני מאוד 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 שמח על ההזמנה הזאת שלך, וזה חשוב מאוד. אז היום אנחנו כאמור, לא לבד, אנחנו מעטים, אבל אנחנו מצוינים. כי חורף, כי חורף, כי קר. כי קר, כי חורף, כן. לאנשים קר ברשת. הם רואים גשם, הם לא יוצאים לרשת, כן? המחשב שלי אומר 100 אנשים בלייב כרגע. 100 אנשים בלייב זה נחמד מאוד. זה נחמד מאוד. הרוב אבל יש לנו עשרות אלפי עוקבים, ויש לנו 0.1% מהאנשים שבכלל אי פעם שכאילו זה. זה בלייב באתר, יש גם לייב ביוטיוב כרגע? יש לייב ביוטיוב, אבל אין אף אחד שם. הוא לא חשוף. הוא לא חשוף, הוא בפרטי, הוא משדר על פרטי, מקרי חירום ולעוד כל מיני בלטמים, אז אנחנו משדרים תמיד במקביל גם ביוטיוב, אבל זה בפרטי. וגם כשזה פרטי, ליוטיוב פתאום יש הודעות שהם שולחים לנו, שיש תלונה ששלחו להם על חלק מסוים שמי שזה לא יהיה שמופיע לכאורה אצלנו ביוטיוב, יתלונן שהוא מופיע אצלנו ביוטיוב, כן? ואז נשאלת השאלה, איך הוא יודע שזה קרה כש... הדבר הזה לא שודר בשום מקום ביוטיוב. אתה מבין? לא, זאת שאלה רטורית. תראה, אנחנו רואים מלחמת איתנים. כן. באמת, אם להיכנס לעומק הקורה, אנחנו רואים מלחמת איתנים. אנחנו פיצים. אנחנו פיצים, אבל בסופו של דבר, מה שקורה בשנים האחרונות, זה ההתפרקות של המיינסטרים מדיה, היכולת שלו לשלוט על כל נרטיב. הרי פעם היה באמת רק את CNN, היה פעם רק את הניו יורק טיים, היה פעם רק את הארץ וידיעות, ולאט לאט, כל אחד היום יכול להפוך כאילו באמת לתחנת שידור. אבל זה מעצבן אותם, תמיד זה ברמה כזאת. זה לא רק מעצבן, תקשיב, זה כאילו דווקא כי אנחנו טובים. זה סורווייבינג מוד, מבחינתם. אבל דווקא כי אנחנו טובים, אתה מבין את ההפוך? זה בכלל לא הפואנטה. בטח שכן.
זה לא העניין של האיכות, זה עניין שאתה גונב להם את הפרנסה. אבל כי אתה איכותי, זה למה אתה גונב. זה בכלל, זה ברור. לא, זה לא. כי הרוב הם זבל. זה בדיוק קורה. goes without saying. הפוך, it has to be said. goes without saying. אתה חייב להגיד את זה, אתה חייב גם להחמיא לנו. אני אפילו לא מתייחס לזה. אני, מה שאני אומר... השתגעת, רוני. רוני, השתגעת. אני אומר... אתה יודע כמה אתה מזנה עכשיו, אתה מוריד את החלק שהוא זה שעושה את ההבדל. אני בסדר עם זה. אם היינו עוד מרשק שיושב שם בפייסבוק, כן, מול מצלמת טלפון שמרוחה עם השומן של האצבעות על ההדשה, ורואים הכל מטושטש כמו גבר עם קטרקט בן 90, עם זה פייסבוק אין להם באפור, מתקדם, אח שלי נקדם אותך. אבל וואנס אתה מתחיל לעשות פה אופרציות, אתה מתחיל לשים פה כל מיני תאורות, מצלמות, כל מיני אנשים בעלי שם, הם מתחילים פה, אתה יודע. מה שאני מנסה להגיד זה שאנחנו, כל מי שעושה כאילו בתקשורת שהיא לא ממוסדת, והיא באה ובאמת חוקרת את הדברים ומדברת עליהם ומוציאה אותם בצורה קבועה, זה גונב להם את הפרנסה. ברור. ובגלל זה יש להם אינטרס שאתה ואני ועוד כאלה הסתמו את הפה. ברור. ובגלל זה אנחנו רואים תאגידים גדולים נלחמים בשיניים. ועכשיו בואו נתמקד רגע, בואו נעשה רגע מעברון, וזה יביא אותנו לנושא. יאללה, שוט. בואו נפסיק להתלונן. שמת לב שאנחנו פותחים כל שידור בעשר דקות של להתלונן? זה מצוין אנחנו לנו. אנחנו צריכים להפסיק עם לא, זה. לא, למה זה יהודי? זה רק מוכיח שאנחנו נימולים. מעברון. רגע, שנייה, שכחתי. איזה מעברון אתה רוצה? בלוונטי. אני אעשה לך את המעברון. לא, צריך לשים. אוי ואבוי, מה זה? המחשב שלי מנגן. המחשב שלי מדבר, איזה קטע, שנייה רגע. כן, טוב. מעברון. טן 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 טן. יופי, אז חברים יקרים, שוב פעם, שלום וברוכים הבאים. אנחנו עם רוני כמדי יום חמישי בשעה 3 או בין 3 ל-5, אנחנו מדברים על הדברים שעשו את השבוע. השבוע כאמור, שלושה דברים עיקריים, גל שישי של קורונה ופוליו, עוד המצאות, ספר הפנטזיה, באמא שלי, כמו הרים טינטין הזה שאתה מביא פה. זה מצחיק. הדבר השני זה כמובן אוקראינה עם הפליטים והדברים האלה, והדבר השלישי זה הפיגועים. פיגועי מחבלים, פיגועי בודדים, פיגועי מבודדים, פיגועי מסכנים, בדואים, ערבים ישראלים ולאו ואחרים, וגם של ישראלים, אגב, גם ישראלים, ישראלים. זה מדהים אותי שמי שעשה את הפיגוע, כן, תכף אנחנו נדבר על הגל השישי, אבל לפני יומיים, היה אתמול? אתמול זה היה? שלשום, לדעתי. לא אתמול, שלשום. שלשום. אני לא זוכר. אם אני לא טועה. היה, אתה מדבר על בר שבע, נכון? כן. זה היה שלשום. ישן בשעות, לא שעות, אז אני מתנצל. זה היה שלשום. הם התעקשו שהמפגע, ועדיין מתעקשים, שהוא לא ישראלי, הוא בדואי. אתה מבין את הקטע? הוא לא משלנו, כשלא צריך אותו. באמת, זהו, יש לי שאלה. זה תלוי מתי אתה צריך אותם. הרי הרבה, אם אני אעז לומר, אם לא רוב המחבלים, כן, שעשו פיגועים גדולים, לפחות, בוא נאמר, לא יודע, בעשור האחרון, הם ישראלים. אבל כשהם עושים פיגוע, באותו הרגע, הם מאבדים את תעודת הזהות שלהם איכשהו. תגיד, יכול להיות שזה אנחנו שלא מבינים, או שבאמת, באמת, אני ואתה, שמאלנים, טמבלים, שלא מסוגלים להבין שאין מה לעשות, מדינה ישראלית יהודית, גם אם היא נותנת תעודת זהות כחולה למישהו שהוא לא יהודי, גם אם היא נותנת, היא לא באמת רואה בו כאחד מהזה. ואולי זו הסיטואציה. מה קיבינימט מונע מהישראלים לראות שמי שעושה את הפיגועים הוא ישראלי? יכול להיות שהנתונים הם לא לאומניים, אלא הם לאומיים. תראה, בן אדם שמרגיש... בסופו של דבר, בן אדם שמרגיש את ה... שמרגיש עד כדי כך מדוכא שהוא צריך לקום וללכת ולדקור אנשים. אין פה זה... אגב הצדקה ולא חס ושלום, לבן ש... העבלה המזדיין הזה, אין לנו שום זה. אנחנו רק רוצים להבין למה בשנייה אחת המדינה קל לה לשכוח אנשים שהם ישראלים ולצייר זה... אותם כאחרים, כי עושים את זה לנו גם בענייני הקורונה. אבל זה נרטיב של כל מדינה, של כל נציונל. אתה עומד מאחורי הדגל, ומי שלא עומד בדגל, אז אתה מנסה להוציא אותו מהכלל, נכון? אתה מנסה להגיד, הוא לא משלנו. הבן אדם הזה גם באמת קם ואומר, אני לא משלכם, אני הולך לדקור אתכם ולהרוג אתכם מרוב שאני מדוכה. זה לא רק יכול להיות שהאתכם הזה, אבל זה בני מעמד הביניים, אשכנזים לבנים, בלי קשר ליעדתם. תראה, במקרה הספציפי
הספציפי הזה, אני לא חושב, אני לא חושב... אני לא מתחכם, אני באמת מנסה לא, להבין אני את לא, ה... אני לא זוכר שהיו פיגועים על רקע הסוציו-אקונומי במדינת ישראל. אפשר לטעון ש... שנייה. כן. אפשר לטעון שהאנשים המדוקאים האלה הם גם במעמד הסוציו-אקונומי הכי נמוך. כן. אבל הם גם מדוקים מעוד כל מיני סיבות, וזה בדרך כלל הלאומניות כן. היא זאת שכאילו מדכא אותם עד כדי כך, שהם באמת אזרחי סוג ב' וג' וד'. לא, עוזי משולם לא עשו לו את זה. בוא לא... עוזי משולם לא אמרו שהוא תימני כשהורידו אותו. נכון. נכון. לא אמרו על הפלג קיצוני תימני שהגיע אין מה... אין בעיה, אנחנו, אבל בואו נסתכל האמת בעיניים, יש פה באמת כאילו... או סמוטריץ', פה... נניח שסמוטריץ' כאילו היה סמוטריץ' שהיה בכלא על היותו... נכון. באיזה ארגון מחבלים, על נכון? מה זה על אותו? האבא של עמית סגל, הוא הלך... היה בכלא על היותו עם ארגון מחבלים שניסה להרים באוויר אבא, ערבים. אבא של עמית סגל עשה פיגוע... אף אחד מהם לא איבד את הישראליות עשה שלהם. עשה פיגוע שבו חבלן... נדמה לי, חבלן צהלי או משטרתי איבד את היד, אם אני לא טועה, הוא כאילו, הוא עשה אשכרה פיגוע, זה אבא של עמית סגל. כן. שוב, אולי אני לא מדייק בפרטים. העיתונאי, כן, של ערוץ 2. סמוטריץ' כן. נעצר בדרך ל... והוא תג, חבר כנסת. תג היום. מחיר שהאוטו שלו, שוב, אולי אני טועה בפרטים, אבל שהאוטו שלו מלא כאילו בדלקים וזה, בכוונה להציט בסיס צבאי, אם אני לא טועה בפרטים. זה, תראה, זה... והוא עדיין ישראלי. זה לא רק הוא, תסתכל על זה שעמד כאילו, אתה יודע, עמד בגאון מול... מול המצלמות עם הסמל של, של האוטו של בן רבין. בן גביר, נכון. ו... הוא אמר, כמו שהגענו לסמל, נגיע גם לרבין. ואמר את זה, בלי להתבייש. ושנים כלום. אחר כך הבן אדם הזה, כאילו חבר, חבר כנסת. יש לנו... וממשיך לאיים בנשק על אזרחים ולא קורה לו כלום. יש לנו בזה. משלנו, אבל, נכון. אבל אנחנו מגנים על הדגל הקטן שלנו, וכשבאים אנשים כאילו לתקור אותנו על כן. רקע לאומני. אבל בדואים משרתים בצבא ההגנה לישראל, בתור נכון. גוששים, בתור כאלה שפותחים את הצירים של עזה, של מצרים, של ירדן. וכל עוד הם משרתים ומקריבים את עצמם למען המולדת, הם אחים שלנו לנשק, כן. וברגע שהם לוקחים סכין והולכים לדקור מישהו, כן. הם ערבים. הם כבר, כן, הם ערבים. זה, לא הם הבנ... אפילו לא בדואים. מה לא ערבים. הבנת בזה? אשכרה. זה הנרטיב, זה ברור. אבל שישי. בגלל זה זה גם ממשיך, כי מסרבים לפתור את זה מהשורש. לקבל. לקבל, להבין. לקבל. אנחנו חברה שיש בה 20% ערבים, זה כולל הבדואים, צריך לעשות פה אינטגרציה אמיתית. לאנש... אבל תראה, אנחנו רואים כאילו גם משני הצדדים, שוב בוא לא נשקר לעצמנו, משני הצדדים האינטגרציה לא כל כך עובדת, אתה גר ביפו לפני שנה, היו פה, פחות משנה. היה פה פוגרומים ברחובות, באמת. אנשים ברחו מכאן, באמת. אני הייתי באקו לפני כמה שבועות, הייתי באיזה בית מלון, סיפרו לי, כאילו הראו לי תמונות של, של המלון מחורב, אמרו, האנשים כן. של העיר, שאנחנו חברים שלהם. איפה שהמסעדה שם נשרפה. באיזה לילה אחד באו ושרפו לנו את המקום. והפרופסור נרצח שם. יש לנו כן. עוד הרבה דרך לעשות, אנחנו מדינה מאוד צעירה, אמת. והדרך ארוכה. אמת. גל אומר... שישי של קורונה ושל בלוף ושל הזיות ושל שקרים ושל... העיקר תלכו להתחסן בחיסון רביעי, שבגל הרביעי חמישי כבר הם הבינו שהוא לא עובד, והם הודו בזה מכל הבמות ומכל העניינים. ופתאום, הגל השישי איכשהו מכריח אותם ללכת ולעשות חיסון נוסף. אני רוצה רגע שנראה, איפה הדבר הזה? שלחתי לך את הדף של מודרנה, שמבקש אישור חירום. חכה רגע, אתה תזכיר לי את זה רק עוד רגע, אני רוצה, כי אני רואה פה שיש פה קצת, יש פה קצת בלגן בזה. בשקופיות. כן, לא, זה בסדר גמור. זה, זה, לא זה אני הייתי צריך להסתכל לפני חייבים זה. חייבים פה ולא, סטודנט. אני הייתי, כן, זהו, אני הייתי צריך לעשות את זה לפני זה. איפה הסטודנט של ההפקה הזאת? MMM, אוקיי, טוב, בואו ניכנס, אני יודע מה, אלברט בורלה הרוויח יפה מהקורונה, ועכשיו אני רק רוצה שנשים את הדברים בקונטקסט של הגל השישי, כן? אני רוצה שתבינו רגע משהו, עזבו אם זה גל שישי או עשירי, או אם יש קורונה, אין קורונה, כמה אנשים מתו ממנה או לא. העובדות הן זה ששכנעו אתכם ואותנו, ופה אני רוצה שתכף אנחנו נראה את הכתבה על מנכ״ל פייזר, שקיבל 24.3 מיליון דולר בשנת 2021, זינוק של 15%, אני רוצה שרגע אנחנו... ציפיתי ליותר. נתעכב גם אני, אבל אתה יודע, אז שטויות, הרבה כסף. אז בקטנה. אם יש מגפה שמשמידה את האנושות ומסוכנת, שהיה צריך להישאר בבית ולעשות בידודים ולהקצין ולעשות את כל החרה שעשו, אם יש את הדבר הזה, ואם הוא באמת מגפה שהורגת מיליונים,
וזהו, ונקודה סוף פסוק. אני רוצה רגע לשאול אתכם שאלה הגיונית, אוקיי? שאלת היגיון, זה לא שאלה מדעית במיוחד, אבל שאלת היגיון. תשאל אותי. איך אנחנו בגל שישי, אם יש את המגפה העולמית שמשמידה את כולם? כי אני אסביר לך. שנתיים, גל שישי, והוא עושה קופה, אנחנו שרמו אותה. אתה לא עוקב אחרי החוסר היגיון. בבקשה. וזה, באמת, זה לא סביר מבחינתך. לא יסביר. בחוסר היגיון הזה... כולם מתים, אבל יש גל שישי ויש כסף והכל ממשיך כרגיל. יש היגיון בחוסר... או שכולם מתים, או שכולם חיים. יש היגיון בחוסר היגיון. בבקשה, תסביר. קודם כל, צא מנקודת הנחה שנכנסת לשער, זה כמו שאתה נכנס לשער של בסיס צבאי. שער דה גול, תעזוב אותי, תדבר. אתה לא בא... אתה לא... אתה בעולה, אתה בתלת מים, אתה בסיינס פיקשן. ההיגיון נשאר בזה. אתה בסיינס פיקשן. זה סדרה, אתה חלק מהסדרה. בסדרה הזאת יש גלים. אתה מתנגד כאילו לסנריו שכתבו. יש גלים. אתה מחפש היגיון בגלים. אין היגיון. מרשק, אין גלים באמת. אל תשאל למה. אין גלים. עזוב גלים. לא אחד ולא... יש מגפה או אין מגפה. זה ברור ש... האם סוף האנושות הגיע או לא? האם התמותה יש היום יותר מחיסונים או יותר מווירוסים? לא רק שאין. אני לא מבין. אני לא מצליח להבין. תראה, מ-day one הם מתקשו בדבר אחד נורא נורא ברור. להביא את הגופות. זה היה החלק הכי קשה, שלא הצליחו בו, מה זה, זה להוכיח שבעצם יש את המסה הזאת של אנשים מתים. כמו באיטליה עם המסעיות שהם דאגו לצלם ואת השורות של הגופות. בתחילת הדרך היו באמת את הצילומים המבהילים ומביטים האלה, מאיטליה, מסין, טיפה ספרד, וזה הכניס את כל העולם, אבל מאותו רגע לא הצליחו להוכיח את התזה שהדבר הזה הורג אותנו במסות. לא הצליחו בשום רגע. אין עודף תמותה. אני חייב לספר לך. זה לא מדהים אבל שזה לא משנה איזו מדינה. חכה רגע, אני מקשיב טוב כל הזמן. אוקיי. אבל זה לא משנה איזו מדינה קורה לה הדבר הזה. לא משנה מה האופי ומה סיפרו. אצל כולם אותה התוצאה. לאור העובדה הזאת היא תמשיך. תראה, שנתיים אחר כך אנחנו יכולים, כבר דיברנו על זה מיליון פעם, שנתיים אחר כך אנחנו באמת יכולים לעסוק ב... איך המס היסטריה הזאת הצליחה להתפשט על העולם. איך אנשים חכמים, משרדי בריאות בכל העולם, פוליטיקאים, אנשים כאילו מפלגות שלמות נרתמו, רופאים, מנהלי בתי חולים. תקשיב, ברמה הסוציולוגית, ברמה הפסיכולוגית, מה שקרה בשנתיים האחרונות, זה מחקר לשנים, זה אין ספור מחקרים לשנים הבאות. מה שראינו זה עיבוד מוחלט של ההיגיון, להירתמות למען איזשהו נרטיב שכולם מבינים שהוא שקרי. וזה לא רק שכולם מבינים שהוא שקרי. עד כדי התאבדות המונית של כולם, תראה. זה גם אבל לא רק שהם אנשים מבינים. כשבן אדם לוקח את הילד שלו, כשבן אדם לוקח על עצמו סיכון, נגיד אתה עכשיו בן 40 ו... כן. אולי קצת יותר צעיר מזה, נכון? נכון, אני בן 37. אני בן 50 נגיד. אני נגיד הייתי לוקח על עצמי סיכון, הייתי אומר אני מתחסן כי... אני מוכן לשמוע את השטויות שלכם, ואני אקח על עצמי סיכון, אני בן 50, מקסימום זה ידפוק לי את הפוריות, לא ייצאו לי ילדים יותר. אם כי לא התחסנתי, אני רק רוצה שזה יהיה ברור. הילדים שכבר יש לך לא התנגדו לזה. לא, אני יכול להבין, כשאמא שלי שאלה אותי אם להתחסן, בגלל שהיא בת 70, אמרתי לה, הריסק בנפיט, ברור שהוא לטובתה, ואמרתי לה, תתחסני, נראה לי שאין לך מה להפסיד. כן. אוקיי? אנחנו לא יודעים מה הלונג טרם, כן. אבל אם יש איזו מגפה שבאה וזה יכול להציל אותך, סבבה. כשזה הגיע לילדים, הריסק בנפיט היה הפוך, כי ילדים לא נפגעו נכון. מזה. וזה היגיון פשוט, נכון? שאתה מבין אותו. לא, כי הם הורי, שיקרו לך... הם שיקרו כל לך, הורי הם שיק... היה אמור גם להבין את זה. עד גל שישי הם שיקרו לך שילדים לא נפגעים, ופתאום עכשיו הילדים בגל של השלישי, שהם כבר רצו להזריק לילדים, פתאום הילדים אחרים ייפגע. איליאן, אף אחד משמאלך ומימינך... אתה קולט את הקטע הזה? אף אחד משמאלך ומימינך יכול להגיד, אני מכיר ילד אבל... שמת מקורונה. לא, זה אתה אומר בהיגיון, השאלה אבל שנייה, עכשיו... העובדות... רגע, תן לי לסיים. כן. השאלה היא... אז למה לקחתם את הילדים שלכם לשלושה חיסונים? זה מס היסטריה. זה מה שאני בדיוק בא לומר, שזה פה, ברגע שהם אמרו לך לילדים ללכת ולהתחסן, כבר בגל השלישי זה היה, בחיסון השלישי, אני כבר לא זוכר מה בגל השלישי. זה, אתה פתאום קולט שבאמת פה, כן? בהיבט הזה, חרטטו שחבל על הזמן. לא רק חרטטו, חרטטו שחבל על הזמן. גייסו
תקציבים אינסופיים כן. כדי לדחוף... מיליונים. מיליונים, המשרד הבריאות... הקצה 200 מיליון שקלים, כדי לגרום לאנשים ולא, תראה, בסופו של דבר, בהתחלה ביקשו אישור חירום לחיסון בילדים. ברגע שהאישור הזה הגיע, זה הפך לכפייה. זה הפך ל... מי שלא מחוסן, לא יכול לעשות א' ב' ג'. איך... פה בדיוק שלחת לי גם... איך קפצנו? ממודרנה, מהחברה הזאת של הנאצים האלה. Moderna submits amendment to the emergency use authorization for an additional booster dose of its COVID-19 vaccine in the US. אתה צריך להבין מה אתה קורא. חברת מודרנה, כן, אני מתרגם בדיוק, חברת מודרנה מגישה בעצם בקשה לשימוש חירום במנת הבוסטר של ה-COVID-19 שלה, כן, של החברה, בארצות הברית, זה מ-17 במרץ 2020. זה מהשבוע, קראתי את זה. ושתיים, כן, זה ההגשה, זה הפרטים של החברה עצמה, הם נותנים פה את כל הפרטים. עכשיו תראה, הכל מגולם פה בכותרת. הכל מגולם בכותרת. זה האתר של מודרנה. כן. ובעצם אתה שואל את עצמך, האישור חירום הזה, הוא מתייחס לאיזה חירום? אתם מבקשים אישור חירום להשתמש במנה רביעית. נכון, emergency use authorization. לא, סליחה, זה לא אישור חירום, זה היתר. המילים בעברית, גם בעברית יש קצת מילים. היתר להשתמש בחירום. ההבדל בין אישור להיתר זה שני דברים שונים. אישור זה כמו לצורך העניין לאשר משהו שהוא עובדתי, למול היתר זה לאשר משהו שאנחנו עוד לא יודעים עליו מהו, אבל בציפייה שיהיה מה שאנחנו אומרים שהוא יעשה. לא רק בציפייה, בהבנה שיש חירום ואין לנו ברירה וחייבים לאשר את זה מהר, כי אנשים מתים. נכון. ושוב אנחנו שואלים את השאלה המתבקשת, איפה המתים? איפה המתים? איפה המתים? איפה הגבעת? ואם אין מתים, איך אתם מבקשים אישור חירום? כן. ואיך מישהו מאשר לכם את זה? ואיך אחרי שזה מאושר, האישור חירום הזה הופך לכפייה. אחי, איך זה... על כל האוכלוסייה. אז בוא ננסה רגע להבין. איך הדבר, דבר כזה, שאתה יודע שהם בעצמם יודעים שאנחנו יודעים? שמת לב? אבל הם יודעים שאנחנו כבשים. הם רואים ששנתיים, רוב המדינות, המדינות הגדולות של... המדינות הכי חופשיות וליברליות, הנאמבר 1 של העולם. תקשיב, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, גרמניה, צרפת, איטליה, כל המדינות האלה... איך למרות השקר... רצו! איך למרות השקר, ויותר גרוע מזה, איך למרות שהם יודעים שאנחנו יודעים שזה שקר... הם בכל זאת ממשיכים ועושים את זה. מני, מני, מני. אבל אפילו המחוסנים כבר יודעים שזה שקר. לא מעניין אותם. זה חברה, היא עושה כסף, יש לה זה, אם היא יכולה לעשות עוד, היא תמשיך את זה הם לנצח. הם לא מפחדים להירצח? לא אכפת להם. אף אחד לא הם רוצה... הם לא מפחדים שיתפוס אותם איזה מישהו באיזה פינת אחד... רחוב וידפוק בהם? עובדה שאף אחד במשך השנתיים האלה, למרות שהעובדות האלה ברורות, אני ואתה ועוד מיליונים כן. אומרים אותם, כן. אף אחד לא עשה לאנשים האלה אף פעם כלום. יותר מזה, האנשים האלה, אתה יודע שהציעו לברור לזה, להיות פה... ללכת עם דגל, להשים מסועה, ולקבל פרס בראשית. לו, האנשים האלה מקבלים תארים של כבוד שכאילו באמת, כאילו הם הצילו את האנושות. אז ממה הם מפחדים? אתה זוכר את אלרוי פרייס? שמו לה פוסטר ענק בגודל של בניין. תגיד, את יוזף מנגלה, אתה תשכח? אל תשווה, כי אנחנו לוקחים את השיחה למקום אחר. אני השוויתי לזיכרון, אני לא השוויתי למי עשה מה. אני השוויתי לזה שזוכרים מצוין גם את היטלר עם אח שמו וזכרו, כמו שהזכרו את הזונה הזאת. אבל בוא נתמקד בלדבר עליהם. המחזור יוצא לאור, בטח, הנה, בוא נתמקד בלדבר עליהם. זה כתבה של N12, של נטה חוטר. איזה שם יש לה, 17 לשלישי, 3.25, לא מה לעשות, מי, אני בחרתי את השם, חוטר, תעשי חוטר. בשנים האחרונות, העולם סוף סוף התחיל לדבר על מחזור, בשנים האחרונות, אני בשנתיים של הקורונה. הדם בפרסומות אדום ולא כחול. כבר לא צריך להחביא את הטמפון בדרך לשירותים במשרד, וחלק ממקומות העבודה אפילו מאפשרים יום חופשי, יום חופש ייעודי, כן? אבל למה עברה כמעט שנה, עד שדווח מהן תופעות הלוואי האפשריות של חיסון הקורונה על המחזור החודשי. היא גם ממשיכה וכותבת, זה קל. פשוט כי העדיפו לבדוק אותו רק על גברים ולא לסבך את העסק. אתה קולט את התשובה שהפוסטמה הזאת נותנת, האבלה הזאת? תראה, קודם כל... אתה קולט מה האבלה הזאת כותבת? אני לא יודע אם היא באמת אבלה. התשובה, מה, תקשיב אחי, אני לדעתי אישית, כן? כל אחד זקה לדעתו האישית. אני חושב שגם האישה הזאת, לא רק שהשם שלה הוא פרופוסטר... די, די, עזוב את השם שלה, זה לא קשור. היא משכה. עזוב אותה. בוא לא נתעסק בה. לא, לא הבנת. איכשהו יצא שהכתבה, איכשהו קשורה, גם לחוטר, סליחה שאני מתבטא בצורה מאוד גסה. אתה מתבטא מוזר ולוקח את השיחה למקום לא
אתה צודק, אבל פשוט, כן, אתה צודק, זה ניסיון לרדת עליה. שנייה, עזוב אותה שנייה. אתה צודק. תמשיך, קח אותי מפה. מה שהיא אומרת, ויש... אמא שלה. סליחה. הבאתי לך. כי היא הייתה צריכה להיות פה עם החוטר שלה, לדחוף את החוטר שלה לארורי פרייס לפני שנתיים ולא עכשיו. זה מה ש... רוצה קרואסון, הבאתי לך קרואסון חימה. לא, לא, חכה, תפסיק לי לעוס. דבר אליי, דבר. אוקיי. תראה. יש, קודם כל יש משהו במה שהיא אומרת, באיזה רגע קטן, יש פה טיפת אמת בתוך הבולשיט הזה. קודם כל, זה נכון שאת החיסונים ואת התופעות לוואי בדקו בהתחלה רק על גברים. אז מן הסתם, התופעות לוואי שקשורות למחזור בכלל לא יצאו. שקר. לקחו קבוצות שהן גם נשים וגם גברים, ועשו עליהם את ה... אני לא בא לסנג'ר עליה. לא, לא, ברור, ברור. אני רק אומר שאם זה באמת הזה, אז אחר. מה שאני אומר זה, יש פה איזה טיפת משהו מעניין. הדבר השני זה שערוץ N12, איפה הייתם שנתיים? הרי אתם מדברים עכשיו על מחזור, אנחנו מכירים את התופעות הלוואי האלה על מחזורים מ-day one. זאת אומרת, מהרגע שהתחילו, ובארץ אנחנו התחלנו ראשונים. נובמבר 2020. את הפאקן כפיית חיסונים הזאת, אני מכיר אישית אמהות שבאו ואמרו לי, לי היה בעיה במחזור, לבת שלי היה בעיה במחזור, התופעות האלה דווחו מיליוני פעם, אמרו מה פתאום, זה לא קשור, זה לא זה. ואז משרד הבריאות כשהעלו את הפוסט, והנשים כתבו והם מחקו בתעשייה את כל הזה. ומה שקרה אז זה ש... ובגלל זה זה מוזר שהיא מדברת על זה עכשיו, אני לא בא אליה בטענות, כי אני לא יודע מתי היא נכנסה, אני לא מכיר אותה ככתבת. אבל הערוץ שלך, ה-N12 הזה, שאת עובדת בו, שנתיים סירב לדבר על זה. אבל היא אישה. ועכשיו... אני חושב שכאישה שמחוסנת. ועכשיו את בא עם... עכשיו את בא ושואלת כאילו במין תהייה, למה לא סיפרו לנו? למה את והעסק שאת עובדת בו במשך שנתיים לא סיפרתם לנו כשידענו, אתם שיתפתם פעולה... מי זה ידענו? אני ואתה שני גברים מעניינים. אתם שיתפתם פעולה, הערוץ שלך... זאת אישה שידעה את זה לפני זה. כאישה. היא, אני לא יודע, היא. מה אתה דפוק? שוב, אני לא מכיר את הכתבת. אבל לא צריך לדעת את הכתבת. בחורות באותו חדר למשך חודשיים, חוטפות מחזור באותו תאריך. אולי היא כתבת חדשה בין 12. אני נותן לה את ה-benefit of the doubt. היא לא אישה חדשה. היא אישה מהיום שהיא נולדה. מה אתה לא מבין? אם כאישה, את פעם ראשונה שומעת את הדבר הזה, ואם ככתבת בתוספת לכל זה, לא צעק כבר יותר, מהיום הראשון. אתה יותר חמור ממני. אני, מה שברור לי, זה שכל התקשורת, בטח N12 וויינט וישראל היום, כולכם ידעתם, סירבתם להתייחס לתופעות הלוואי. היה את הפרויקט המדהים הזה שנקרא סיפורים... איך קראו לפרויקט הזה? היה איזה מישהי... על תופעות לוואי? על תופעות לוואי, כן. שריכזה ועשו אתר... לימור פררה. היה... כן. הכל היה בחוץ. כן. רק תבואו, תיקחו, שימו את זה בכותרת. עכשיו את בא, אוי, למה לא סיפרו לנו? תגידי, את אמיתית? את באת, את נולדת היום? ושוב, אני נותן את ה-benefit of the doubt שהיא כתבת חדשה והיא בת 15 והיא לא ידעה מה קרה אתמול. ניחה, בסדר. כי היא לא האישו. תנדים. האישו בעיניי זה הפאקן חוצפה של התקשורת לבוא ושנתיים אחר כך לשחק לי אותה. אוי, לא סיפרו לנו. אתם לא סיפרתם לנו. למה הם לא סיפרו? בגלל שמנכ״ל בורלה הרי מקבל 24.3 מיליון דולרים רק ב-2021. אתם שיתפתם פעולה. למה שהוא יספר? לא רק שלא סיפרתם. כאלה כספים אכול מניוקי, למה שהוא יספר? לא רק שלא סיפרתם, אנחנו זוכרים את הכתבות על המסרבי... סרבני החיסונים. על מכחישי הקורונה, על... שקי וריאנטים קראו לנו טרוריסטים, קראו לנו מכחישים, קראו לנו מסיתים. כל שני וחמישי כתבה על איך ג'ו רוגן הוא כאילו הדבר הכי נורא שקרה לאנושות, פתאום אתם באים, יאללה, כאילו, סתמו, תגידו סליחה. אני רוצה, דיברתי על זה אתמול עם אשתי והיא צחקה עליי שאני עדיין מתעסק עם זה, אבל... אני צוחק כשאנחנו עוד מתעסקים. אני רוצה שבכל אתר חדשות, so called חדשות, יהיה בעמוד הראשי, במשך שנה עכשיו, יהיה כתוב בגדול, סליחה, היינו חרות. זה, אני רוצה את זה. ואז אולי, אני אתן לכם קרדיט שמה שאתם אומרים עכשיו, יש לו טיפת קרדיביליטי. פרופסור גילי רגב, העלייה במקדם האר מטרידה, אבל עוד לא ברורה, עוד לא ברור אם זה גל שישי. מנהלת היחידה למניעת זיהומים בשיבה, תל השומר, התייחסה באולפן ויינט לעובדה, זאת לא עובדה, זה קשקוש, שמקדם ההדבקה עמד אתמול על 1.02. דבר המעיד
שהמגפה מתפשטת מחדש. זה שקר. מדהים שמשתמשים במילה מגפה. זה של אטילה שומפלבי השקרן והרמאי, ושל עוד אחת, אלכסנדרה לוקה, שאני לא יודע מי, ה-20/3/22, 10/34, זה של המפיצי הקורונה והמחלות ויינט. יש אינדיקציות לכך שמי שחלה באומיקרון לא יחלה שוב באומיקרון או ב-BA2, אבל זה עוד לא ודאי. אין חברים חרטה כזאת, זה שקר, זה בעצם רמאות, שבגלל הרמאות הזאת, תשימו לב טוב מה קורה, מנכ״ל פייזר בורלה עושה קופה, אוקיי, ואתם... אתה יודע איזה נתון לא. אנחנו לא רואים? ואתם לא. אלברט בורלה קיבל בין השאר תמריצים במזומן בהיקף של 8 מיליון דולרים, וכן מניות ואופציות בשווי של 13.2 מיליון דולרים, חבילת התגמול הכוללת שלו גבוהה פי 262 מהשכר הממוצע בפייזר החברה שלו. ברשותו של בורלה גם מצנח זהב בשווי 113 מיליון דולרים, זה מה-18 לשלישי. של כלכליסט, גם כן מפיצי קורונה לא קטנים. אז נו, אז אתה חושב שהם יפסיקו? אתה חושב שהם לא... בדיוק, לא, לא, זה בדיוק למה אני אומר, למה משתלם להם, אוקיי, לשקר, ושנשים יתפגרו, יסבלו, וזה לכל החיים, וזה פשוט, אתם אומרים על פוטין, שהוא רוצח אוקראינים, כמה אוקראינים יש? מקסימום 44 מיליון? כמה נשים בעולם יש? כמה נשים נפגעו מסביב לעולם שלקחו את החיסונים האלה, לא כולן, אני רוצה... אבל מיליונים רבים של נשים וכמובן עשרות מיליוני אם לא יותר של בני אדם שנפגעו באופן ישיר מהזבל הזה, והם יודעים שזה זבל, הם גם יודעים שאנחנו יודעים שזה זבל, עד כדי שאני ואתה יושבים פה, אם לפני חצי שנה היה לנו 15 אלף צפיות, כן? לשידור שלנו בתוך כמה ימים, פתאום עכשיו אנחנו יכולים להגיד תודה אם יהיה לנו 800 צופים לכל החרה הזה. בעוד למעשה אנחנו לא רק ידענו ואמרנו את האמת, אלא אפילו חזינו אותה כמעט אחד לאחד טרם היא התרחשה. תראה, מה שבאמת מפתיע זה ש... העובדות הן נורא קל למצוא אותן בימינו. אתה נכנס לאינטרנט, אתה חופר טיפה. אם נשארת חי בחיים, ואם נשארת מספיק, אם לא נדפקת מהחיסונים האלה, כן, שאתה עכשיו כל שני וחמישי בקופות חולים, בתי חולים, בטיפולים, אז קל לך לראות, כי יש לך את הזמן ואת היכולת לראות. יש אנשים שנדפקו גם בראייה. סליחה לא, שאני בכלל, אומר. בכלל, כן. אני אומר, לא צריך פה עבודת עיתונאית מאוד מאוד מעמיקה, כדי לבוא ולחשוף את העובדות. זה מדהים. שוב, ראינו שנתיים של שקרים, של בולשיט, פתאום עכשיו וויינט כותבים, זה מוזר שהם עדיין משתמשים במילה מגפה, כי מגפה זה שבאמת כאילו... אין מגפה. אין מגפה. למה אתם ממשיכים להשתמש בביטוי גם לא הזה? גם לא הייתה כזאת. ונכון שמקדם ההדבקה הוא אחד פסיק, אבל למי אכפת? כי אף אחד לא, לא חולה. לא. זה לא משנה. מקדם ההדבקה לא ידוע, זו התשובה. זה משנה ברבע. לא בטח שכן, כי מלא אנשים אומרים אם זה ככה, אז אני אלך כמו הסבתא או האמא שאומרת, בשבילי זה לגיטימי, אבל בשביל הילדים לא. אז אני אלך להיבדק, בעוד מלכתחילה זה לא לגיטימי גם לך. שוב. איליאן, כן. לכי להיבדק, כן. לכי תזריקי אם את רוצה לעצמך. הבעיה זה עם הכפייה, זה כשעושים רוחב על ילדים בני 5 ואומרים גם אתם 3 מנות. כן. זה כבר בעיה. מדהים. עכשיו, תראה, אני חייב לספר לך, נתקלתי אתמול בסיפור מדהים. שוב, כל בן אדם שנתקל בזה, לא ברור למה זה לא פותח את כל מהדורות החדשות, אבל יש איזו בחורה באוסטרליה, היא נקראת ג'סיקה אנדרסן, כן. היא אספה נתונים של המחוז שהיא גרה בו, והמקום שהיא הגיעה עליו הוא לא פחות הוא פסצה. כן. היא גרה במקום, שיש, שנקרא גרינסלנד, אני אעשה לך את זה מהר, אבל צריך. יש שם איזה 4 מיליון איש, כן. ובגלל, באוסטרליה, בגלל ה-COVID זירו של האוסטרלים, כן. במחוז שלה, במשך השנתיים האלה, מתו סך הכל, בכל המחוז, 7 אנשים מקורונה. כן. והמקרה קורונה, הם היו כלום. כן. כסגרו שם וחיסנו את כולם בכוח. עכשיו, מה שיפה זה שבתקופה הזאת של ה-21-22 עד עכשיו, גם לא היה להם שפעת, כן. ולא היה להם איזה מקרים קיצוניים של כל מיני, לא היו להם אסונות למיניהם. Mm-hmm. ובכל זאת,
אנחנו רואים, היא רואה, היא מביאה את הנתונים, ותעשו על זה גוגל, תחפשו אותה ותראו כאילו לעומק. היא מגלה שיש excess mortality, עודף תמותה, כן. בחודשים של תחילת 2022. תחילת החיסונים, בקיצור, צמצם. והיא אומרת, פתאום ב-22 יש 3,000 עודף מתים, כן. שאף אחד לא יודע להסביר אותם. עכשיו, הם לא מתו מקורונה, כי לא היה לנו קורונה. כן. ממה הם כן מתו? היא לא אומרת ממה הם מתו, אבל היא אומרת, האירוע היחיד שהיה שונה באותה תקופה, כן. זה שקפו את החיסונים על כל האוכלוסייה. זה הדבר היחיד ששן... ויש excess mortality של 3,000 איש. עכשיו, תקשיב, זה פצצה, זה כל כתב חדשות נוסע לשם, לוקח אותה, מאמת את הנתונים, והופך את זה... שנזיז את המיקרופון טיפה. והופך את זה להייט... אתה רואה, אתה מתקרב. אני מה שתגיד. לא, הפוך, רציתי שתתרחק כדי שישמעו את המיקרופון בדיוק. והופך את זה לאייטם הראשי במשך חודש. כן. והנה, נאדה. אני לא הצלחתי צרצרים. להבין, אני לא הצלחתי צרצרים. להבין, לא הצלחתי להבין, אם המגפה הזאת היא כזאת, איך זה נקרא, מכת גורל, אז יש פה כתבה מה-16 לשלישי של אותם מפיצי קורונה, 12, במטרה לצמצם העברת מחלות לבני אדם, כך כותבת הכותרת, מיליארדי יתושים מהונדסים גנטית ישוחררו לאוויר. תת כותרת ממשיכה וכותבת, חברת ביוטכנולוגיה אמריקנית תשחרר מעל 2 מיליארד יתושים בטוחים במרכאות, שפותחו במטרה לצמצם את סכנת העברת מחלות לבני אדם כמו קדחת צהובה וזיקה. פיילוט של המהלך כבר אחר בפלורידה וקליפורניה. המתנגדים טוענים זה יגרום לסכנות סביבתיות ובריאותיות שעדיין אינן ידועות. יש פה פצצה שזרקתי לזה של החדר, אני רוצה רגע שנפרק אותה. אם הייתה פה מגפה באמת, אז כולנו היינו מתים. כל אפריקה היו מתים. אם כבר, בכל מקום. לא היה יבשת אפריקה, כי הם לא חוסנו. בכל מקום שבו באמת יש 100 חלשים וזה. לא רק שדרך העובדה הזאת שלכאורה יש מגפה, כן, שלא הרגה אותה, אנחנו יודעים שאין ולא הייתה כזאת, אלא שכשאנחנו מסתכלים על מי באמת יוצר אותה או נהנה ממנה, הם למעשה תאגידים וחברות תרופות שהם אלה שמייצרים אותן באופן מלאכותי מכוון, כן? והן אלה שנהנים מהקיום שלהם. עכשיו, פה יש שקר בתוך הכתבה הזאת, ואני רוצה גם להסביר לכם, מי שכתב אותה, כתוב פה N12, לא חתום פה הכתב, זה של מדע וסביבה, ואני לא מתפלא כי צריך להיות דביל גמור כדי לכתוב שקרים כאלה. ומה שקר פה בדבר הזה? הפיילוט של המהלך כבר החל בפלורידה וקליפורניה. זה שקר, אין פיילוט של כזה דבר. למעשה זה כבר הכניס תוכנית כבר ארוכת שנים, שהחלה ב-2013, אם זיכרוני אינו מטעה אותי. בעצם לפני כבר 9 שנים, הם החלו בחברה בריטית בשם אוקסיטק, וזה אני אומר לכם כי זה ב-2016, מה היה לנו ב-2016, אנשים לא זוכרים. היה לנו את נגיף הזיקה בדרום אמריקה, והחברה הזאת שעושה את זה, עושה את הניסויים האלה כבר הרבה מאוד שנים, וזיקה בעצם נוצרה בברזיל על ידם, אוקיי? והנה, תסתכלו פה לפניכם, זה הכי פשוט שיש. אני רק כתבתי בגוגל, זיקה אוקסיטק, אוקיי? כתבתי בשורת החיפוש, ומיד ב-0.41 השנייה, נמצאו כתבות מהשני בפברואר 2016, 30 באוקטובר 2016, 13 ביוני 2020, 15 בפברואר 16, 11 במאי 17, כל אלה הם כתבות בעצם של אותו הדבר שעכשיו הקראתי לכם. ולכן כשהם אומרים לכם על פיילוט או כל מיני כאלה, הם לא רק משקרים, אלא מי שכתב את זה פשוט באופן מכוון ונפשע, לא עשה את העיתונות שצריך לעשות כעיתונאי, וזה לקרוא מינימום לעשות תחקיר על המידע שאתה מקבל. אז פה יש, הנה, לפניכם כותרת ותת כותרת של הארץ, גם מפיצי קורונה. הנדסה גנטית וחיידקים טבעיים, כך ייאבק העולם ביתושים מעבירי נגיפים, כן? בהיעדר חיסון, שימו לב מה כותרת, כותבת התת כותרת, בהיעדר חיסון, וכאשר הדברה כימית נחשבת כמזיקה יותר מהנגיף, מעלה משבר הזיקה
פתרונות יצירתיים שנועדו להתמודדות עם מגפות המועברות, גם הן על ידי יתושי ה-whatever. גם ישראל קיבלה פנייה לקחת חלק בפרויקט. שימו לב, גם ישראל קיבלה פנייה לקחת חלק בפרויקט. כלומר, בפרויקט של להפיץ פה יתושים, מהונדסים גנטית, בזבל ובמחלות, שיעקצו בני אדם, ויעשו מה שזה לא יהיה, יזדווגו עם יתושים שהם נושאי נגיפים, ובכך הרמה הפואנטה של היתוש המהונדס, למי שלא יודע, הם הנדסו את היתושים שיהיו עקרים, כך שבעת רבייה, היתושים הנגועים ירצו להזדווג על מנת להתרבות עם יתושים מהונדסים גנטית, ובמקום שהם יתרבו, הם לא יצליחו, ובכך הם בעצם ימותו. אממה, לא עבד. לא עבד. היום אנחנו גם יודעים להגיד, אחרי הניסוי ההוא ב-2016, לא עבד. ובכל זאת, הם רוצים לעשות את זה, וכותבים על זה כאילו זה חדש, כאילו זו הפעם הראשונה שאנחנו רואים את זה. והנה, שוב פעם תזכרו, זה מה-16 לשלישי 22, ופה הם כותבים בתת הכותרת, פיילוט של המהלך כבר החל בפלורידה וקליפורניה, ויש מתנגדים שטוענים זה יגרום לסכנות סביבתיות ובריאותיות שעדיין אינן ידועות. זאת אומרת, זה אותו הדבר, אותה גברת, בשינוי הדרת לכאורה, אותה כותרת, אותה שיט, אבל בגלל ששינו את התאריך, זה כאילו שונה. והם עושים עלינו את אותו הדבר. ותשימו לב לדברים האלה. אתה יודע על איזה נושא... הם אמרו שזה פוגע בנשים בהיריון, גורם לעוברים שלהן להיות עם תינוקות בראש קטן. יוטיוב אצלנו, בעיתונות אזרחית, תרשמו זיקה ותגיעו לשידורים מ-2016 שעשינו בדיוק על זה. סליחה, כן. מדהים, לא? תראה, זה כאילו... זה... כי אמרנו, לא הייתה מגפה, ועובדתית, לא רק שלא הייתה, אם הייתה, אנחנו אלה שיצרנו אותה. אנחנו רואים מה קורה כשזה יוצא מכלל שליטה, השנתיים האחרונות. אנחנו רואים, ומה שמוזר זה שבמקום להגיד, hold on, בוא נעצור, בוא נפסיק עם השטויות, בוא נפסיק לשחק אותה אלוהים. בקושי סיימנו עם השיט הזה, מדהים. כבר מתחילים עם הזיקה ועם הפוליו ועם הזובי. אמת. אחד הנושאים הכי לא... פופולריים לדבר עליהם, ואני רואה כל הזמן כזה מין דוחפים כתבות על מקור הקורונה, ותמיד פתאום אני רואה איזה מטפטפים. מטפטפים לי איזה כתבה פה, שם, כזה במין תמימות. כן, יש עכשיו מומחים שהגיעו למסקנה שבאמת מקור הקורונה היה בשוק האוכל של הפנדולינים בהואן. בולשיט. לא הוכחתם. נכון. ואנחנו, לא אז וגם לא היום. לא אז, לא הוכחתם, אתם סתם כותבים זה. כשאתה נכנס לכתבה, הרי איך אתה יודע שכתבה היא בולשיט? אין לה לינקים. היא לא מפנה לשום ואין דבר. ואין כתב שחתום עליה. ואין... זה תמיד איזשהו, כמו יון 12 עם הזיקה. איזה משהו כזה. אין כתב שחתום כן, על זה. בוא תסתמו, כן. הגענו למסקנה שזה השוק האוכל. כן, אשכרה. לא, אנחנו יודעים. וזה הסבירות הכי גבוהה שזה יצא מהמעבדה. ואיך... עוד לא שילמתם את המחיר. כן. הרי הבעיה עכשיו זה להגיד, אלה היו אשמים, עכשיו תשלמו את המחיר. עכשיו, מי זה האשמים? אתה מבין שהמעבדה הזאת בוואן היא סינית, אבל מי שדחף בה, מי שבחש בה, והמערב. זה לא פחות מאנטוני פאוצ'י. מה, זה עוד, לא מדהים? זה לא תקשיב, מדהים. זה מטורף, זה הבן אדם שמנהל... את משרד הבריאות האמריקאי, זה בן אדם שהמשכורת שלו היא יותר גבוהה למיקרופון, המשכורת שלו יותר גבוהה מהמשכורת של נשיא ארצות הברית. הוא האיש הציבורי שמרוויח הכי הרבה בארצות הברית, דיברנו על זה באחד הפרקים. האיש הזה הוא אחראי להקמת המעבדה הספציפית הזאת בהואן. לפני שהוא היה שר הבריאות של האמריקאים. לפני, הרבה לפני, אבל כן. הדברים האלה... לא, זה חשוב שאנשים יבינו, הוא לא סתם כשר בריאות עשה פופ-אפ. הרי יש פה ראשים באמת שצריכים להתגלגל בסיפור הזה. יש פה אנשים שיצרו את הפנדמיה הזאת. אמת. לא נדבר על זה? נדבר עכשיו על פוליו? תגידו, אתם אמיתים? איפה כל הכתבים? איפה כל ה-N12? על זה אני רוצה לראות כתבות. לא, הטמפון שלי. יאללה, חלס. סליחה. זה בסדר. מעברון. אני חלש. חברים יקרים, אני מקווה שאתם בטוב. שלום וברוכים הבאים למצטרפים. אנחנו נמצאים ברדיו עיתונות אזרחית יום חמישי, כמיד היום חמישי בין 3 לבין 5. אנחנו עם רוני אדרי, האחד והיחיד. שנמצא איתי פה באולפן, וכמידי שבוע לועס
ומאביס ומסכות ודברים מוזרים. אני הקורונה. I am your father. I'm the גל שישי. כן, I am the רואי פרייס שישי. אני הגל השישי. אז למי שמצטרף, אנחנו כמדי יום חמישי משוחחים על אקטואליה, על הדברים החשובים שמתרחשים, דרך הכישורים ודרך האנשים הטובים שנמצאים שם בשטח כדי לספר לנו על זה. התחלנו, היום אנחנו על שלושה נושאים, על אוקראינה והפליטים, על אירופה והמלחמה שם כמובן וזה, קורונה וכמובן גם הפיגועי מחבלים. קורונה זה מגלם הפיגוע... את כל האנושות. כן, זה נכון. אני מודה שבאיזשהו מקום חשבתי שאפשר היה טיפה לשים את זה לצד לכל הפחות לעוד חודש ימים, אבל באמת שהם לא מחכים, הם אומרים גל, בד בבד. אבל בד גל בבד. שישי. גל שישי, לא זהו, אז... שלושה דברים, פיגועי מחבלים, פליטים אוקראינה וקורונה. אנחנו התחלנו עם מחבלים וכל הדברים האלה והמשכנו עכשיו לקורונה. אני רוצה שברשותכם נזגזג את השעה הקרובה בין אוקראינה לענייני קורונה, כאשר אנחנו, בואו נשמע ראיון. קודם כל שוב, רגע, אנחנו המשכנו, כן. אני רוצה רגע שנשמע... הודעה ששלח לי חברנו גלעד חצב, שכזכור למי שזוכר, גלעד היה בהפגנות של החבר האוקראיני מול השגרירות הרוסית בתל אביב, וכשהצטלצלנו איתו, פשוט שוחחנו והוא נתן לנו את המידע שמתרחש שם. הוא נמצא בחול, והוא מטייל לא מעט, לא מטייל בטיולים, מטייל מהעבודה, כן? בן אדם מאוד מכונן, אני קורא לו הפסנתרן, כי זה בדיוק מה שהוא, שפיץ עולם, והוא מטייל וטס והולך בין מקומות, אז יש לו הודעה קולית שהוא השאיר לנו, איפה היא? הודעה של כמה זה היה? 4 דקות או משהו כזה? כן, הנה, הודעה שבעצם מספרת על מה קורה עכשיו בחול מבחינת מסכות וקורונה וכאלה. נסיים איתו ואז נעבור ליגאל רמב"ם על נושא הפליטים מגבול אוקראינה שם, רומניה, שישתף אותנו בשיחת וידאו מה קורה שם. אז בואו רגע נשמע את ההודעה הקולית של גלעד, בתקווה שזה ינגן כמו שצריך. אוקיי, אז ככה. בטיסות מקפידים על מסכות והדיילים מטבע הדברים עוברים ומהירים לך. גם... מה ששמתי לב להתרופפות כללית, בוא נגיד, בפורטוגל אין תו ירוק. אין תו ירוק, אבל יכולים להעיר לך על מסכה, למרות שהם כאילו אומרים לך, תיכנס עם מסכה, אבל בפועל אף אחד לא אכפת אם אתה נכנס עם מסכה, אני אסביר. למשל, אובר זה תאגיד. כשאתה מזמין אובר, אז הוא אומר לך, אתה תסמן פה שאתה עם מסכה, אתה חייב כאילו לאשר את כללי ההתנהגות במקום, ממש בלחיצה, אתה חותם על זה. הם כאילו רוצים שאנשים ייסעו במסכה, כדי שהם יגידו שאובר הקפיד על כל הכללים, אבל לנהג עצמו לא אכפת אם אתה עם מסכה. נכון. במוסדות רשמיים, כמובן, כולם עם מסכות, אף אחד לא עושה מזה עניין, בסופר נגיד, או בבנק, אז כולם עם מסכה. זה בלי יוצא דופן גם ביוון. איפה זה? זה בפורטוגל. יעירו לך ביוון, באיטליה, סליחה. הוא בעצם בין איטליה לפורטוגל, טיסות וזה, אז הוא משתף אותנו גם על פורטוגל וגם על איטליה, אוקיי. על הקו של בין שניהם. פורטוגל לא יעירו לך. מסעדות... אף אחד מהמסעדה שהייתי בה לא ביקשו ממני מסכה, למרות שבפורטוגל כשאתה מזמין, אז אומרים לך תשים מסכה. מצחיק. או מביאים לך אחת. אז די דומה, זאת אומרת, הם עדיין כן לחוצים מזה. כנראה שיש פה שיטור, אני לא ראיתי שוטרים, אבל כנראה שהמקומות מפחדים. לגבי הנתב"ג, זאת אומרת, כל המעברים, אז אתה עושה אנטיגן לפני כל טיסה, אם אתה לא מחוסן, ואתה צריך להראות תעודת מתחסן אם אתה כן מחוסן. מסיפור ששמעתי על בחור שנסע עם מסמך לא, בוא נגיד, לא הקפידו על השם אפילו, לא בדקו את זה, לא השוו את זה לתעודת זהות, זאת אומרת, במילים פשוטות הם די זרקו זין, once הראת להם איזשהו נייר, יש המון סוגים של ניירות היום מסתובבים, כי אין טופס אחיד. אז נגיד באנטיגן זה פשוט אתה יכול לזייף בדיקה בשנייה וחצי עם פוטושופ.
אני לא עושה את זה, אבל יש אנשים שעושים את זה. במעברי הגבול לא ממש שמים על זה. למשל, דוגמה, מישהו אמר לי, תראה לי את התעודה, הראיתי לו איזה מסמך, או באתי להראות לו, אפילו לא הראיתי לו, אומר לי, טוב, תעבור. כאילו, יותר חשוב להם להכניס אותך לטיסה בזמן, מאשר באמת לבדוק את האנטיגן. הם מניחים גם שאם הגעת כבר לשדה ולצ'ק אין, אז אתה כבר כנראה או מחוסן או... זאת אומרת, הם לא ממש נכנסים לבדיקות, לא מעניין אותם. עכשיו, ישראל בעולם נתפסת כראשונה שהתחסנה. יצא לי סתם לעשות סמולטוק עם מישהו מפולין, אז מדברים הרבה על זה שאנחנו מתווכים במלחמה, ואנחנו ראשונים לעשות חיסון. זאת אומרת, ישראל נתפסת כזה מין מובילת דעת קהל בעניינים האלה, ויכול להיות שזה המטרה גם, שזה למה לקחו אותנו לחיסונים פעם ראשונה. ברור. יכול להיות שאנחנו ידענו דברים שהעולם לא ידע. לא. ושמישהו נתן לישראל את התפקיד הזה של התיווך, או של להיות ראשון. המעבדה. זה סוג של עובר. אנשים יודעים את זה. אנשים פשוטים מדברים על זה ברחוב. היה לי גם איזו התקלות עם מישהו בחנות גלידה שהתחיל לשאול אותי על פלסטיין, ולמה ירושלים בעצם היא נכבשת וכו', והסברתי לו שזה מורכב, זה יותר מורכב ממה שמראים במדיה. זה בגדול. אוקיי, אז אני רוצה, רגע... זה מעניין, יש פה הרבה דברים מעניינים שהוא אומר. אמת, אמת. לא רק שיש פה הרבה דברים מעניינים שהוא אומר, אני רוצה שלא נתעכב על זה ספציפית, כי כבר התעכבנו על זה עכשיו, על העניין של הקורונה והזה, אבל במשפט אחד, העולם מראה לך, כן, בהתנהגות האנושית, התאגידית, ההתנהלות השונה בין כל מיני גורמים ואורגניזמים, מראה לך שאין פה מגפה, יש פה דחיפה לדרך ולתצורת התנהגות מסוימת. זהו, כלומר, הם השתמשו בתירוץ של כאילו יש מגפה כדי לדחוף אותך. בהתחלה הם נתנו לזה מה שנקרא, באמת, חס ושלום שתגיד שאין מגפה, אנחנו נזיין אותך. לאט לאט עם הזמן, זה הגיע למצב שלא אכפת להם איך אתה מרגיש, או אומר, הם ברור. מבחינתם כבר השלימו את המשימה של להטריל את האימא של האנושות עם החרא הזה. הוא מתאר משהו נורא ברור. כן. המציאות יותר תכף חזקה. תכף נעבור לרעיון עם רמב״ם. הוא מתאר, כן. שנייה, אני אתייחס באמת במשפט אחד למה שהוא אמר. הוא מתאר באמת את המציאות כמו שאנחנו מבינים אותה, כמו שכל בער דעה מבין אותה. כן. אין מגפה. אם הייתה, תראה, הוא מתאר מעבר גבול בשדה תעופה. כן. עכשיו, בשדה תעופה בודקים לך, עושים לך גם בדיקה ביטחונית. כן. בבדיקה הזאת לא זורקים זין. אותם אנשים שמבקשים את התעודת קורונה ובודקים לך את התיק, עושים פעם אחת זורקים זין, כי הם מבינים שזה, הם נכון. עצמם יודעים שזה חרטה. נכון. כשבודקים לך את התיק, הם יודעים שבאמת המטוס הזה יכול להתפוצץ אם הם לא יבדקו כמו שצריך, או. ולכן את הבדיקה הזאת הם עושים כמו שצריך. זה המציאות. כן. כל השאר... זה החרטה שמנסים לכפות על המציאות, וזה מה שזה מה שניסו במשך שנתיים להטריל אותנו, ונגיד המסכה, זה דוגמה מעולה. ברוב המקומות, כאילו, עכשיו אתה רואה את אלה שהם כאילו התפלק להם, והם בכל מקום ילכו עם מסכה, ובקשו ממך וזה, ורוב האנשים הם עושים את זה, זה הפך להיות כי צריך. זה עושים וי. החברת אובר מבקשת שתגיד אם אתה רוצה מסכה או לא, כי היא צריכה לעשות וי על זה. אף אחד לא חושב שאם לא תהיה עם מסכה במונית, אתה תמות או הנהג ימות. וגם זה מעניין את התחת, כי רוב נהגי האובר, לחברת אובר מעניין את התחת, כי רוב נהגי האובר, זה אנשים מסכנים שבורים תחת. זה איבד כל קשר עם המקום שזה בא ממנו, וזה מחזיר אותי לתמונה ששלחתי לך שבוע שעבר בסוף השידור, של הנהגי חלילית, של המנגני חליליות, עם מסכה, אבל עם חור. לא חליליות, של התזמורת של ארצות נכון, הברית. כן. אבל עם חור, והחור בזה, הוא כן. כל הסיפור. אף אחד הנה. לא חושב שצריך מסכה, אבל בגלל שצריך נעשה בחור. כן. הנה, זה כל התורה על רגל אחת, זה כל האנושות, ככה היא נמצאת היום, כן. ואין לרוב הארגונים הגדולים, אם זה ארגוני החדשות וזה תאגידים גדולים, את הביצים, תסלח לי על המילה, כן. לבוא ולהגיד, זה חרטה. כן. אתה רוצה שיספר לך סיפור מדהים על חרטה? זה ייקח דקה ואתה תהיה עמום. אפרופו,
אין לאף אחד כוח. יש שחקן, אגדה, אני חובב גדול של כדורסל, שחקן שקוראים לו קיירי איירווינג. תעשה לזה גוגל, שבוע שעבר הוא קלה 60 נקודות במשחק. אתה מבין מה זה 60 נקודות במשחק? זה טה, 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 זה כאילו, זה מכונה. הבן אדם אילוי. הוא משחק בברוקלין נטס. Okay. הוא הרכז שלהם, הוא אגדה. הם הלכו, שיחקו במשחק חוץ, אתה משחק מחוץ לברוקלין, משחק בית, אתה משחק בברוקלין. שיחק בחוץ, קרא אותם, חזר הביתה, למחרת יש עוד משחק. הוא לא יכול לשחק. הוא יכול לשחק בניו אורלינס, אבל בברוקלין, בניו יורק יש חוק, חוק של מטומטמים, אבל הוא נשאר. אסור לך לבוא לעבוד, אסור לך להיכנס למקום העבודה, כן. אם אתה לא מחוסן. נכון. עכשיו, איפה מקום העבודה שלו? האולם ספורט. כן. עכשיו, תראה איפה זה נהיה ממש מדע בדיוני. האוהדים יכולים לבוא לשם, כי הם לא עובדים שם. אז הוא, הרשו לו להיכנס לאולם שבו הוא עובד. אם הוא לא משחק. בתור עועד. בתור עועד, כן. עכשיו, אתה רואה את הצילומים, זה מדהים. הוא נכנס, כולם מראים לו, כי הוא קלה אתמול 60 נקודות. כן. והם, קיירי, תעלף רקן למגרש, תחסל אותם. הוא מתחבק עם השחקן, הוא מתחבק, אף אחד עם מסכה. הוא מתחבק עם זה, כולם זה. אבל לשחק אסור לו, כי יש חוק. עכשיו, במקום לעשות את ההיגיון, להגיד, אוקיי, החוק הזה מטומטם, בוא... כן. אתה לא יכול לשחק, וכולם עושים כאילו, זה העולם שאנחנו נמצאים בו כרגע, פסיכי לחלוטין. מעברון. טן, טן, טן. די עם הקורונה, די. די. חברים יקרים, שלום ברוכים המצטרפים, אנחנו דיברנו והרחבנו ואמרנו, אני רוצה שנעבור לראיון קצר שעשיתי עם יגאל רמבה מגבול אוקראינה שם. יגאל טס... בעצם הקריים מיניסטר זה קבוצה של אנשים שהפגינו מול ראש הממשלה בבלפור, ראש הממשלה ההוא נתניהו. הקודם. הפגינו מולו, כן, זה התחיל בחבורה של חטיארים בפתח תקווה. המשיך לכל מיני רוכבי מחאות אחרים שנכסו את המחאה הזאת לעצמם, והסתיים בהוד והדר של מלא אנשים מול הבית של נתניהו בשעתו, עד שהטמפית הזה אף ברוך השם מכל המדרגות, בשעה טובה, המחלה שלו עוד נותרה בינינו, אנחנו גם בה מטפלים. משפט נתניהו מהמשעממים שהיו במדינת ישראל, כי אתה יודע שהבן אדם הזה הוא עבריין, אתה פשוט רק מחכה כדי לדעת עד כמה הוא הולך לקמבן את איך הוא יוצא מזה. לא יהיה כלום. החברה הזאת, החברה האלה של הקריים מיניסטר, איך שהם קוראים לעצמם, שהפגינו נגד ביבי, מי שהיו באבטלה במשך השנתיים האחרונות, ולא מצאו מה לעשות, כי קורונה זה לא הפורטה שלהם. אם אתה רוצה לפתוח את זה, לא, אני לא רוצה לפתוח, אני לא רוצה לפתוח. כי יהיה פה סירחון. אני לא רוצה לפתוח, אני לא רוצה לפתוח כדי לא לפוצץ מוקשים בתוך הזה. אני כן רוצה רק להגיד את הדברים כהווייתם, ואז פתאום עם הקורונה, סליחה, עם האוקראינה ועם הלחימה ועם הפליטים שהתרחש שם, אז מה שאנחנו רואים עכשיו זה... אני לועס. זה שאתה לועס, כן, אבל מה שאנחנו רואים עכשיו זה באמת שסוף סוף יש להם מה לעשות, אז הם יצאו לשם כדי טיפה, מה שנקרא, לסייע ולעזור לאנשים במעברי הגבול השונים, כמו ישראלים טובים אחרים. אז יגאל רמבם קיבל את הקריאה מהחבר'ה, הוא הצטרף אליהם, לקח על עצמו כל מיני אפים אדומים כאלה, לשעשע ולשמח ילדים ומשפחות, ובין היתר גם לעזור להם בדברים שהם פשוטים כאלו, פשוטים, כן, אבל צריך יד להעביר, לעזור, לסחוב, לחבר כל מיני דברים קטנים כאלה ואחרים. זה נשמע להרבה מהאנשים כמו משהו פעות וזעום וכאילו בר זלזול. אני מאוד לא מסכים. אני כן כאילו חושב שצריך לשים את הקריים מיניסטרס, כן, על הגריל, בהיבט הזה של איפה לכל הרוחות הם היו, הצלנים, הפנדכוס האלה בשנתיים האחרונות. אבל לחלוטין לא לשפוט או להשוות העזרה של מי גדולה יותר, כאשר באמת עוזרים לאנשים פליטים וזה באוקראינה. אז בואו רגע נצפה, ושוב, זה באהבה רבה, אני חושב, ובהערכה רבה לעשייה, זה גם הסיבה שאני עשיתי את הרעיון, כי יש דעות ויש עשייה, ואם אנחנו מדברים מתוך עשייה, זה באמת הערכה מאוד גדולה שלי ושל החבר'ה. אז בואו נצפה 10 דקות ונמשיך משם. כן, אתמול עשיתי פדיחה שלא יהיה גם היום. בואו נעשה. שומע אותי? חיובי, חיובי. טוב, אני יצאתי מהתחנה הדלק, היא צמודה לגבול, שם זה הצד הרומני, שומע אותי? חיובי, חיובי. טוב, אני יצאתי מהתחנה הדלק,
היא צמודה לגבול, שם זה הצד הרומני, ופה זו אוקראינה. אין דרך בתחנה הזו, בכלל, כלום, לא 95, לא 98, לא שום דבר. אוקיי. לא, זהו, כל הזמן אנשים... גם לא. איגל, אם אתה יכול לשפר מיקום, אם אתה יכול לשפר מיקום יותר לכיוון הווי-פיי. ככה טוב? כן, שנשמע אותך יותר טוב. אז תגיד רגע, אתה אומר אין דלק שם, לא 95, לא 98, לא כלום, ו? לא, אין דלק בכלל. גם כמעט כל החטיפים, השוקולדים המתוקים בתחנת דלק בחנות הנוחות כבר אינם. באמת, ואנחנו בדוכן, אנחנו מחלקים נקניקיות, צמר גפן מתוק, שוקולדים. אתה רואה ילדים ש... מה, יש פה אנשים, משפחות שנמצאים 10 ימים בדרכים. תספר לנו באמת בקצרה, בשם מי, בשביל מה, לכמה זמן הגעת? התארגנה משלחת של הקריים מיניסטר, שנמצאת פה כבר היום ה-13. אני נמצא פה, זה היום השלישי, לא אשאר פה לעוד הרבה. יש איזושהי תופעה, ככה אנשים מספרים לי, שהפליטות בעצם היא פנים אוקראינית עכשיו. אנשים עוזבים את הבתים שלהם מערים שמופגזות לערים יותר בטוחות. אז יש ערים שכמעט שילשו את מספר האוכלוסייה שלהם, וזו מפליטות פנים אוקראינית. פה אנחנו רואים כן תנועה חזרה של משפחות או של אנשים, כי הם ברחו כשהיה קצת רועש באזור שלהם, או מאיזשהו פחד שהרוסים יבואו, והם רואים שהם לא באים, אז אנשים רוצים לחזור לבית שלהם. זאת אומרת, לא משנה מי שתדבר איתם, הם בסוף רוצים לחזור הביתה. הם לא משפרים דיור, הם לא משפרים את העתיד שלהם. הם פורחים לתקופה שבה זה מסוכן, אבל השאיפה היא לחזור הביתה. מה יש שם יותר, פליטים או מתנדבים, באיפה שאתה נמצא? בצד של הגבול האוקראיני יש מעט מתנדבים. זאת אומרת, אנחנו באמת אחד משני אוהלים של מתנדבים שנמצאים בצד האוקראיני. רוב המתנדבים נמצאים בצד הרומני, ה-JDC של הסוכנות, הצלב האדום, הכל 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 נמצא בצד השני של הגבול. באמת יש שם גם וטרינרים ועזרה ראשונה לכלבים ומחלקים מזון לחיות. הרבה מאוד עוברים עם בעלי החיים שלהם, בין אם זה אוגרים, חתולים, כלבים. אתה מרגיש, הם לא משאירים אותם מאחור. אתה מרגיש אולי שהעבודה או המשימה גדולה יותר מהיכולת לעזור? אני לא חושב, כן? אף אחד מאיתנו לא ציפה שהוא בא לכאן לעצור את המלחמה. הלוואי, כן, זה הדבר היחיד שצריך לעשות כאן. אבל לפחות כשאנחנו כאן בגבול, אז לשמח את הילדים, לא יודע אם ראית תמונות ששלחתי לך, אבל אני מסתובב כאן עם אף אדום, זה שובר קרח מצוין. לא, זה שובר קרח מצוין. אני רץ אל ילדים עם צמר גפן מתוק, הכל משחקי. הכל נורא משחקי וכיפי כזה, וקצת, קצת, קצת לשבור את הפחד, קצת, קצת לתת איזושהי תחושה, איזשהו חיוך. וזה אנחנו קצת מצליחים, אבל שמע, הדבר היחיד שהם רוצים זה לעצור את המלחמה. זה לא, הם לא רוצים לא את הצמר הגפן המתוק, לא את השוקולד, הם רוצים שגרה, משעממת, נורמלית, שקטה בבית שלהם. המרחק קצת גדול בין בלפור וההפגנות שם מול נתניהו של הקריים מיניסטרס וההשתתפות שלך לבין לבוא לגבול בין אוקראינה ל... מדינות אחרות כדי לנחם פליטי מלחמה. מה, איך מצאת את ה... אני לא מנחם אף אחד, אני יותר משמח. עוזר קצת, אתמול ממש העברתי את הגבול הזו, סבתא בת 90 שבקושי הולכת, מצאתי לה כיסא גלגלים וגלגלתי אותם, ליטרלי גלגלתי אותה לצד השני של הגבול. הקריים, אתה יודע, עמותת חוזה חדש של אישי גונן, של אחרים, אז נכון, היא התחילה במאבק מול מנדלבליט בכלל, ב-2016-17. אחר כך התגלגלה, המשיכה לבלפור. לאנשים יש אנרגיה, אנשים יצירתיים, מפיקים, פעילים. הגיעו לכאן, אתה יודע, הרבה מאוד מהאנשים שצופים בנו כרגע, יושבים בבית ולא יודעים מה לעשות. גם אני לא יודע מה לעשות. אז מה אתה אומר באמת לאותם אנשים?
מה אני אומר להם? אני לא יכול להגיד להם כלום, אני יכול רק לתת להם חיוך ולגרום להם לחייך, זהו. לא, לא, אני מתכוון דווקא לישראלים, משהו... לישראלים שיושבים בבית ואולי היו רוצים לעשות, מה היית מציע להם לעשות? לכו לשדה תעופה לנדבג, תעזרו לפליטים שכן מצליחים להגיע למדינה שלנו, שלא נותנים להם אשרות. אתם פנויים, יש לכם זמן פנוי? לא יודע, תגיעו, תעשו משהו, אין המון מה לעשות. עוד פעם, זה לא שאני עושה פה את הדבר הכי אפקטיבי שאפשר לעשות. אני עושה פה את הדבר שאני יכול לעשות. מה אנחנו אומרים? מה אנחנו אומרים לאנשים שהם שואלים למה עניי עירך לא קודמים? אפשר להגיד להם, לכו תזדיינו? אוי. קצר ולעניין. איפה הם היו לעזור לעניי עירם או לעניים בכלל או whatever? תמיד אלה, אני מת עליהם. על אלה שיושבים בבית, לא עושים שום דבר, אבל שואלים למה אתה הולך לעזור דווקא לאלה, הם לא משלנו. אני לא יודע מה זה שלנו, מה זה לא שלנו. סבתא שלי הייתה פליטה בגיל 12, ואם לא מכניסים אותה לברית המועצות אז לא הייתי כאן היום. למה הם לא אמרו, תדאגו קודם לעניי עירך? לא יודע, לא מכיר את התשובה הזו. כאילו, היא מעצבנת, היא מרתיחה, היא מאבדת צל של אנושיות, התשובה הזאת של עניי עירך קודמים. אני מתנגד למלחמה, אני לא חושב שבני אדם פשוטים, בני אדם, כמוך, רגילים, כמוני, כמונו, צריכים לסבול בגלל דיקטטורים מטורפים. כן. מה היה הרגע הכי שם המרגש שפגש אותך, חוץ מהגברת המבוגרת על הכיסא גלגלים? יש פה הרבה, יש פה ייחודים של משפחות, יש פה המון אבות שמלווים את הנשים שלהם ואת הילדים ונפרדים מהם בגבול, ואתה רואה גברים מבוגרים בוכים, כמעט מייבבים בבכי, מודים לך על השטות הזאת, על הצמר גפן, על המיץ, על המים, מייבבים. הם נחנקים מדמעות, הם מסתובבים פה באמת עבודים, משחררים, מנשקים את הילדים שלהם ומשחררים אותם לגבול. Yeah, יש פה ג'וליאנה... והם חוזרים בחזרה לאוקראינה כדי להילחם בעצם במלחמה, זה גם למה. הם חוזרים, אסור להם לצאת, יש חובת גיוס ואיסור יציאה מגיל 18 עד 60 לגברים. גם ישראלים שתקועים פה עם דרכונים זרים לא יכולים לצאת. עם דרכון מקומי, אוקראיני וישראלים לא יכולים לצאת. ריבית אליסה, ריבית צ'יק. Yeah, это видео, это с Израиля. Рассказываем чуть-чуть. Израиль, привет. Привет. Спасибо. Bless you. מה אומרת האוכלוסייה של המקומיים או המתנדבים האחרים מחול? מה הם אומרים על המתנדבים מישראל? יש איזושהי ייחודיות מסוימת, עכשיו שגם ישראל מתווכת או מתווכת בשיחות בין בנט לפוטין, סליחה, בין בנט מתווך בין זלנסקי לפוטין. בין בנט לפוטין, בין לגמרי. כן. תראה, שמעת, הם נורא מברכים, הם שמחים על העזרה, על ההימצאות שלנו כאן. אני לא יודע. מדינות לא מעניינות אותי באמת, בני אדם מעניינים אותי. אני מבין אותך, תשמע, בסך הכל נשמע שאתם עושים שם עבודה תועלתית כלשהי, למרות שיש כאלה שיש להם תמיד מה לומר, אבל אתם עושים כן. עבודה ומעלים חיוך ונותנים את התפיחה על השכם, ואתה אומר שבכלל יש שם מעט מתנדבים, אז אני מניח שעם כל המיליונים... בצד האוקראיני. כן, אבל עדיין, האוקראיני. עדיין למול מיליוני הפליטים אין הרבה מתנדבים, אז כל אחד הוא מבורך. פה בסירט, במעבר הגבול לרומניה, יש פחות. מה שקורה חוץ מהפליטות הפנים אוקראינית, אוקראינים שמבקשים לברוח, הם מעדיפים לעבור למולדובה או לפולין. בגלל הדמיון בשפה, כי קל להם יותר לתקשר. רומניה זה לא הבחירה הראשונה שלהם. אני מבין, אני מבין. ובכל זאת, לברוח מהמלחמה זאת תהיה הבחירה היותר עליונה. חד משמעי. לא משנה לאן, אלא לברוח מהמלחמה. הם לא ישנים, גם בערים שאין בהם הפגזות, יש כל הזמן הזעקות. יש כל הזמן, אנשים לא ישנים בלילות, אנשים מנסים לגנוב את הזמן שינה שלהם במהלך היום, כשהם יכולים, ממש ממש ככה. דברים מסוימים שקשורים במלחמה שאתה רואה בעין בלתי מזוינת מכיוון הגבול? שום דבר. שקט פה. אתה היית שואל אותי, כאילו לא, חוץ מזה שאנשים בורחים, בוכים,
אתה לא מרגיש פה מלחמה. אין פה טנקים, אין פה הפגזות, אין פה סירנות. ויש יש דיבור, חשש כלשהו של המקומיים מפני העתיד הקרוב, שהם הזה יזלוג אליהם? מי, הרומנים? כל מי שגר לא בקו חושב. הגבול. לא, בכלל לא. בכלל לא. מתי אתה חוזר הביתה? בראשון, אני כבר מתעורר בבית, אני מקווה. יאללה, ומתי פעם הבאה שאתה נוסע, כבר אתה מתכנן? לא מתכנן, אבל אני בהחלט נכון וזמין לזה. אם יהיה צורך, כרגע מסתמן שמשלחות של רופאים, חילוץ והצלה, או איחוד הצלה ואחרים חוזרות. משלחות דווקא מתקפלות מפולין ומהאזורים, מהמדינות הסובבות, השכנות. נו, אז בברכת הצלחה, אחי, ותודה ענקית על הזמן והתרחה שלך, ואנחנו עוד נשתמע, אם יהיו דברים מעניינים, תשלח. כן. יגאל רמב"ם, אחי. תודה רבה לכם. תודה ענקית. שמרו על עצמכם שם, במקום המטורף שאנחנו חיים בו. להתראות, אחי. תודה ענקית. ביי ביי. תודה. אתה שמעת את זה? כן, אני שמעתי הכל. אתה היית שם? שם? לא. לא הייתי ברומניה, ולא לא רומניה, ללכת לנסוע, לעשות משהו, לא מעניין אותך? אני לא שופט אותך אם אתה לא נוסע, אני באמת רק שואל אם זה לא משהו שעניין אותך. לא, בצעירותי עשיתי את זה בכמה מקומות, וזה עשה לי סריטה... מה אתה אומר? לא טובה. תראה, אני יכול להגיב מכמה מקומות. אני... זה לא כדי לתת ביקורת על מה שהם עושים. לא, בכלל לא. כן. בכלל לא. תראה, יש פה כמה נושאים... מגולמים ביחד, ויש פה דברים שאני אישית מעדיף לא לדבר עליהם, כי אני גם מקורב ומכיר, ואני לא רוצה כאילו לעשות איזה... עזוב, אנשים שואלים את עצמם עכשיו, אחי, על מה אתה מדבר? אתה עשית כמה דברים כאלה, זה שרת אותך, שתף אותנו. לא, עזוב, זה נושא אחר לגמרי, אני רוצה להגיב כאילו ל... אבל זה כתגובה למה ש... כן, אוקיי, תמשיך, סליחה. תראה, אני לא רוצה לדבר על קריים מיניסטר, אני לא רוצה לדבר על איחוד הצלה וכל מיני כאלה, אני אתייחס רק ליגאל רמב"ם שנסע לשם. Okay. לעשות את העבודה שלו, לעשות את הדבר הזה. אני חושב שזה... התנדבות, זה עבודה. אני חושב שזה מדהים. באמת, כאילו, מעבר לכל הציניות, ומעבר להרבה ביקורת שיש לי על דברים אחרים, okay. שלא קשורים אליו אישית, שקשורים לארגונים. כן. Okay. אני חושב שלהיות שם, ולהיות מסוגל לעזור לאיזו אישה מבוגרת, למצוא אפילו כיסא גלגלים, אתה יודע, כאילו המציל נפש אחד. אמת, כאילו קיים עולם ומלואו, כן. באמת, ויש בזה גם משהו, אני חושב, ברמה האישית של להיות שם ולראות את זה בעיניים, אתה יודע, זה משנה אותך לתמיד. אתה לא מדבר, אתה חוזר ממקום כזה, אתה מדבר אחרת. אתה, מלחמה זה לא משחק. זה כשאתה רואה, אני מתאר לעצמי שהוא רואה שם זוועות ונחילים של אנשים שהם פליטים לכל דבר, שעוזבים את הבית שלהם, הוא מתאר סיטואציה מאוד קשה של גברים שמביאים את הילדים ואת הנשים שלהם עד הגבול וחוזרים, אתה מבין מה זה? אתה חושב על זה? אני חושב על להיפרד מהבת שלי או מהבן שלי על גבול של מדינה כלשהי ולחזור להילחם פנימה, אני פשוט כאילו נחרד מהמחשבה הזאת. והסיטואציה הזאת כאילו היא מזעזעת, וההחלטה שלו אישית ללכת ולראות את זה בעיניים ולהיות מסוגל לעזור שם לכמה אנשים אם הוא יכול, אפילו אם זה רק בלעשות שמח לאיזה ילד, אני אומר, ריספקט, באמת שפו כמו שאומרים בצרפתית, כל הכבוד. חודש, מה? אנחנו כבר חודש וחודש ימים לתוך הלחימה. כל עזרה לתת... אפילו הכי מפגרת היא עזרה חשובה. חשוב לתת למסגר את הדברים רגע בזה. אנחנו חודש לתוך הלחימה באוקראינה בין הרוסים לאוקראינים שם, ששוב כשאני אומר רוסים אוקראינים אני מתכוון למערב העולם נגד בעצם רוסיה, ואם תרצו מזרח העולם, כי זה יהיה פשוט שקר גס לחשוב או להגיד שהמלחמה שם היא נטו בין הרוסים לאוקראינים, כי כשמבינים את הפוליטיקות מעט מהשידור עם אנה סטפן, אתם מוזמנים לשידור אגב שהיה לנו לפני כמה ימים עם אנה סטפן, נקרא השטח האפור, תיכנסו אצלנו פה בעיתונות אזרחית ותוכלו לראות דעות ותפיסות שהן לא רוב
לפחות בעדכונים ובחדשות בעולם. אז זה דווקא זה השידור מעניין. אמת, שיש שם עוד פלגים, ויש שם עוד אנשים שמעורבים בתוך הסיפור הזה, שיש להם אינטרסים בכך שאוקראינה תפסיד, סלש תנצח, כל מיני כאלה. אז חודש וימים לתוך הלחימה, קרוב ל3.5 מיליון פליטים כבר עזבו את אוקראינה לכיוון מערב, לכיוון פולין, הונגריה, רומניה, סלובקיה, מולדובה, כל המדינות השכנות על הצד המערבי של אוקראינה, ביניהם כמובן רובם נשים מבוגרות, צעירות, ילדות, ילדים, כי הגברים בין גילאי 18 ל-60 מחויבים בגיוס חובה כעת בגלל הלחימה, אז רובם נותרו ואו פשוט לא יכולים לעזוב. מיעוט, כן, בכל זאת ניסו והצליחו לעזוב, לברוח מאוקראינה. במקביל, הרבה רוסים מפורסמים ולא, בורחים וברחו מרוסיה, בגלל הסנקציות הקשות מאוד מהמערב. סנקציות שהן מהגדולות ומהחמורות ביותר שבהיסטוריה אי פעם אפילו נגד מדינה, כולל אגב גרמניה הנאצית, או אתם, גרמניה של מלחמת העולם הראשונה, שכשהיא הפסידה בהסכמי ורסאי לצורך העניין, יותר גרוע באמת מהסנקציות שיש או היו על סין, שיש או היו על קוריאה הצפונית, ועוד כל מיני איראן וכאלה. במילים אחרות, רוסיה חוטפת כמו שאף מדינה לפני זה לא חטפה, לטוב או לרע או ללא נורא, זה מייצר תופעות רבות גדולות מאוד. עלייה במחירי מזון ובמחירי יבוא ומשלוח לישראל. אני רוצה להראות את זה בגלל שאנחנו, דוריתי עשתה עבודה מצוינת על עריכת השידור היום ועל התכנים, אז אני בין לבין ככה מעלעל, כי בכל זאת השיחה חופשית, אבל אני רוצה רק לתת לכם דוגמה שאני צילמתי במו מצלמתי. פה לפניכם בעצם קפה נמס של ג'ייקובס, סתם הסתכלתי, אני לא יודע למה, אבל עכשיו בגלל כל היבוא מכל מיני מדינות שנחסם או נסגר, בייחוד מרוסיה וזה, הסתכלתי איפה זה מיוצר, ופתאום אפלה ופלה, באמת, אני הייתי בהלם, באמת בהלם, שכל, או רוב מוצרי ג'ייקובס בחצי הכדור המזרחי, אם תרצו, כשישראל היא גם בתוכו, מיוצר ברוסיה. ממש בתוך האימא של רוסיה, בלנינגרד. זה פשוט פאקינג מדהים. עכשיו, אני תוהה לעצמי שכשהם חוסמים ועושים את החסימות שהם עושים, הם חוסמים לנו, לישראל. כשהם עושים את הסנקציות הכלכליות האלה שהם עושים, הם עושים גם סנקציות בעצם על עצמם. עכשיו, מי זה על עצמם? עוד פעם תזכרו, זה לא על ישראל נטו, זה על ישראלים רגילים, כאשר האליטה פה, כן? התאגידית, השלטונית, כזו או אחרת, לה יש את הנגישות לחרה הזה. להם יש מטוסים פרטיים וחברים בכל העולם ואחותו וקומבינות בעמילות מכס וביבוא, אז הם יכולים להביא ארגזים של מה שבא להם ואיך שבא להם, ופתאום אנחנו הופכים להיות כמו הקומוניסטים. נעמוד עוד רגע בתור בשביל דברים שהגיעו ממקום אחר, כי עכשיו פתאום לא יהיה לנו. נכון. והרוסים גם אצלם עכשיו אותו הדבר. זה המשמעות של המלחמה הזאת, ואנחנו נראה עוד מעט, אנחנו כבר רואים עלייה כאילו במחירי הנפט בכל העולם, כי הרבה נפט מגיע מרוסיה, ארצות הברית קונה המון נפט מרוסיה, ואנחנו, הם כבר רואים את העלייה הזאת. אנחנו נראה, הפרטילייזר, מדשנים, דשן. דשן מגיע גם משם. כן. וזה הולך להיות בעיה עולמית ממש עכשיו. כאילו, כי בלי הדבר הזה החקלאות נתקעת. בלי זה, בלי המינרלים, בלי הנפט, בלי הגז, בלי עוד 30% מהתצרוכת העולמית שמגיעה מרוסיה, בכל מיני דברים שקשורים בעיקר באנרגיה יותר, אבל ובמינרלים, כן? ברזל, אופרות שונות של האדמה, כן, כאלה. מגיעים מהאזור של רוסיה, כי תזכרו, רוסיה היא לא רק מוסקבה ואחרה שמסביב לה, זה שטח אזור של מלא אזורי זמן שמשתרעת על אלפי קילומטרים רבים. אם זיכרוני אינו מטעה אותי, מה, משהו כמו איזה 10,000 קילומטר? 11 אזורי זמן, זהו, אני לא זוכר משהו כזה. זה פשוט לא יאומן, אתה מבין? אבל באמת, אלפי קילומטרים, זה פאקינג פסיכי. כשהייתי קטן היו מלמדים אותה. כל המשאבים שיש לנו. היו מלמדים אותנו כשהייתי קטן ממורמנסק לוולדיבוסטוק. זה רוסיה. מדהים. זה מדהים. עכשיו, גם יש עוד דבר. הרוסים כתוצאה מהסנקציות, עושים סנקציות בעצמם למי שאותה מסיכות בגלל הקורונה, כי הקורונה היא משחק מערבי. עכשיו, אגב, זה לא צריך להיות קונספירטור, זה ברור שזה יותר
קשקוש מערבי משהו מזרח עולמי, כן? אבל שוב, דעות לכאן ולכאן, בואו נראה רגע סרטון קצרצר, הוא אמנם ברוסית, אני אתרגם אותו, לא צריך גם להיות גאון גדול, זה סרטון, פשוט אני אגיד עכשיו, זה סרטון של איש, נקרא לזה איזשהו פוליטיקאי מקומי במוסקווה ברוסיה, שבעצם מצולם בסרטון, והוא אומר שאסור לכם לשים יותר מסכות, מפני מי ששם מסכות ייחשב לכך שהוא בעצם מנסה להסתתר מפני מצלמות אבטחה וביטחון, והוא ייחשב כאיום ביטחוני בעצם, מי שהולך עם מסכות קורונה. בואו רגע נראה את זה. ראינו דרך אגב, לפני שאתה משדר את זה, ראינו ביחד, ראינו דרך אגב את ההתנהגות הזאת, ראינו אותה בבירור עם השוטרים פה בארץ, שהיה להם נורא נוח בתקופת בלפור. מה זה ההתנהגות הזאת? למה אתה מתכוון? להסתתר מאחורי מסכה. אוקיי. ואז אפשר לעשות הכל. כן. אפשר להתנהג ממש בגסות, אתה מוריד את התג, אתה עם מסכה, ואנשים נכנסו באזרחים, ראינו את זה בבלפור, ובכל התקופה שבאה אחריה, אתה יודע, מעצרים וזה. אז זה הפוך על הפוך, כי פה בעצם הם אומרים, השלטון אומר לך, פתאום מחייב אותך, שאם אתה תלך עם מסכה, אבל אתה מבין כמה זה עניין, אתה מבין כמה זה עניין פוליטי, ואין לזה שום עניין רפואי, אפידמולוגי, זה רק פוליטיקה. פעם אחת זה לפה, ופעם אחת זה לשם. זה רק מוכיח שזה הפוליטי מכאן ומכאן. בוא רגע נראה את זה, זה כמה שניות. С сегодняшнего дня москвичей будут штрафовать за ношение масок в общественных местах, как за попытку скрыть свое лицо от систем городского видеонаблюдения. Так что будьте аккуратнее, не нарушайте. אז הוא אומר, כן, מהיום החוק אומר שמי שמנסה לשים, שמי שישים מסכה, ייחשב כאילו מנסה להסתתר ממצלמות ההבטחה, אז תשימו לב לא לאפר את החוק, והבן אדם הזה, כשאני ראיתי אותו, כשאמרו לי, תקשיב מה הם עושים ברוסיה, עוד לפני ששמעתי את הסרטון וראיתי שהוא שחום אור, יש משהו שאנשים לא יודעים, יש ברוסיה הרבה מאוד אנשים שחומי אור, הרבה מאוד. שוב, 11 טיימזון, כאילו מה יש פה אוכלוסייה? לא כי הטיימזון הולכים לכיוון אפריקה או לכיוון כאלה, אבל יש הרבה מאוד אנשים. זה לא משנה, אם בישראל שתשע מיליון יש פה זה, אז בא ברוסיה. כי אנשים התפלו עליי שאני דובר רוסית כשהם שומעים אותי, ולו בישראל שיש פה כמעט 1.5 מיליון כאלה. זהו, אז אנשים כאילו, מה אתה יודע רוסית? ואז יש לנו בכפר סבא, איפה שגדלתי, יש בחור שהוא אפילו יותר שחום מהבחור הזה, שכשאתה פתאום קולט שהוא לא יודע כלום חוץ מרוסית, אתה יודע, אנשים כזה, מה? אתה בישראל, בישראל, אתה כבר לא במוסקבה. אתה רוסי? זה מעניין כשלעצמו. שוב, חלילה, מבלי להיות גזען, זה רק כדי לנמק שיש ברוסיה הרבה מאוד דברים, כולל גם מינרלים וכאלה. עוד דבר לגבי אוקראינה ולגבי פליטים, יש פה משהו שאני רוצה שנשים אותו רגע, יש לנו מעט זמן, יש לנו הרבה מאוד דברים להספיק, אבל יש פה פוסט, בואו נקריא אותו רגע, כי גם זה קשור לאוקראינה. ככה כותב מישהו ומצייץ ככה. אז פתאום נמצאו 920 דירות של עמידר ריקות, מה שלא היה קודם לחד הוריות. 2 מיליארד דולרים לבית חולים שדה באוקראינה, מה שלא היה לאוצר לחלק לעצמאים, ומה שכמובן גם לרופאים צריך להגיד, כן? שגם הם יצאו להפגנות בגלל חוסרים בתקנים וכאלה, בגל הקורונה הרביעי והחמישי והשישי. סל קליטה לפליטים, אבל אין לניצולי שואה וקשישים ארוחות חמות לחג. עכשיו, יש פה משהו, ואני רוצה רגע, יש פה גבול דק של ביקורת, שזאת מישהי בשם אורלי סגי, מהטוויטר, ככה היא כתבה, ויש פה משהו חשוב רגע, גבול דק, ואני לא אומר שזה מהצד הזה או מהזה היא הגיעה, אבל יש פה גבול דק ששופך את התינוק עם המים. לא. אנשים פליטים צריך לעזור להם. יש הרבה אנשים שכותבים, אבל עניי עירך קודמים. שמעתם את מה שיגאל רמב"ם אמר? לא. עניי עירך קודמים, לכו תזדיינו, מה שנקרא, כן? כי בסוף הרי אנחנו, במקום באמת, כמו שכותבת פה האישה הזאת, היא במידה מסוימת נכונה, אוקיי? בהכל נכון. לא במידה מסוימת. לא, במידה... מה שהיא כותבת הוא נכון? במידה רבה זה נכון. אני רק רוצה, שוב, לסייג, כי אני לא יודע מאיזה צד של הביקורת היא אומרת את הדברים, כי רבים לצערי הרב, אוקיי, מוכנים לשפוך את המים עם התינוק. מילים אחרות, הם מוכנים לא לתת שום עזרה לפליטים, ולחרבן עליהם, העיקר רק שלא ייצא מאיתנו, כי אנחנו צריכים, אוקיי? עכשיו, את הצד הזה, לצד הזה אני לא מסכים, אבל בהנחה, והיא לא אומרת את זה, והיא אומרת את מה שאנחנו באמת רוצים להבין מכאן, אז אני חושב שבאמת היא צודקת בכל הדברים. הכסף הזה שהממשלה עכשיו נותנת ומפזרת, גם אמרנו את זה לפני זה, תמיד היה לה ותמיד יש לה אותו. תמיד היה לה את הכסף הזה. אני רק, ורבים אחרים, לא מבינים לאיפה הוא נעלם כשצריך אותו לניצולי השואה ולאחר. אז זה כל העניין, וזה מה ש...
זה הסיבה שלא רציתי להיכנס לזה קודם, ורציתי לדבר רק על איגל ומה שהוא עושה שם, ולא על כל הארגונים וניצולי, וארגוני הצלה וכאלה. כי הרבה פעמים יש הרגשה שבעצם המטרה העיקרית הוא לא באמת ללכת להציל את הפליטים, הוא לא באמת כאילו לעשות את המעשה. תגיד את זה, תגיד את רגע, זה, מגרפת תן... לייקים, תגיד את זה. תן לי לסיים משפט להזזל. סליחה, תגיד את זה. העניין הוא איזושהי ההדרה העצמית של אותם ארגונים. אני נוסע לשם כי אני יודע שזה יביא לי פרסום ותהילה, ואני אצא באור הכי מדהים, הנה יצאתי להציל. עכשיו, שוב, אני מבין את הביקורת של... אפשר... זה נכון שהם כן נמצאים שם על הגבול ועושים עבודה. והשאלה היא, למה הגעתם לשם? ומה אתם עושים שם? כמה אתם עוזרים שם? עכשיו, פה אנחנו רואים באמת איזה... באמת יש פה ניצולי שואה, נשארו קצת, שבאמת לא מסיימים, אין להם ארוחה חמה. זרוקים כמו כלבים, באמת, בחורים, אם מדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה להקים בית חולים שדה, למה לא? אתה יודע שחסרים, על פי כל הנתונים, חסרים בישראל שני בתי חולים, לא אחד, שניים, אחד בדרום ואחד בצפון. חסרים, אשכרה אפשר לבנות בית חולים, אני לא אומר לא לעזור לפליטים, אני אומר... כשאתם עושים את הפעולות האלה, ואתם מתדרים בעזרת הפליטים, אני אומר כל הכבוד על זה שעזרתם לפליטים, אבל עם הכסף של עם הכסף של המיסים שלי, אני אשמח שגם נעזור לעצמנו. באמת. לא לעזור להם. אני לא אומר זה על חשבון זה. זה היה לפני הפליטים. נכון. אני אומר, ומה שיוצא זה שאתם, את כל הפעולות שלכם, מה זה שלכם? הממשלה לצורך העניין, או כמה ארגונים שלא נתקום בשמם, מה שאתם עושים, זה לא באמת כדי לעזור, זה כדי להאדיר את עצמכם, להאדיר את עצמכם, וזה באמת, זה חורה לי. שוב, אני לא אומר את זה על איגל עכשיו, אני לא, אני אומר, זה מזעזע שכדי, שאנשים הולכים לעזור, כדי לעשות לעצמם כאילו לייקים. זה נכון שהם עוזרים על הדרך, אבל אפשר היה גם לעזור בלי זה. הרמת לי להנחתה פה, ויש פה... אני נשמע מריר? אתה נשמע בסדר גמור, אחי. אני חושב שיש פה, הרמת לי פה להנחתה. בפברואר 2018, רביב דרוקר יצא בכתבה, בתחקיר שלם, על מה שקשור לקשר הנסתר בין הרופאים וחברות התרופות. זה שודר ב-2018. אתה לא סיימת פה עם המידה, אבל חשבתי שאתה רוצה לתת איזה מידה, איזה מילה קטנה. זה היה הדיבור, שיכולנו לעזור, לא עזרו, לא עזרנו, לא עזרנו לעצמנו, לא עזרו לנו. יש באמת אוכלוסיות פה שאין להם איפה, באמת האימהות חד-הוריות, דירות המידה ריקות, אנחנו מכירים את זה שנים, אנחנו מכירים את המשברים האלה, אבל בגלל שהם לא סקסים, אז אף אחד לא שולח לשם עכשיו את... ואנחנו לא רואים אף שר נמצא... לא, זה אף אחד לא מדבר על זה. אני בדיוק נותן את ההקבלה פה רגע בחזרה. אם היו... הנה המשפט. בבקשה. אם היו מטפלים במה שקורה בתוך הארץ, כמו שמטפלים במה שקורה על הגבול עם אוקראינה, אני חושב שמדינת ישראל הייתה נראית מיליון דולר. ולא שאין לנו את הכסף. הם עשו את זה בקורונה. יש לנו את הכסף. אתה הזכרת איזה היום, 230, 250 מיליון שקל, רק התקציב לפרסם... נכון, לדוברות, פרסום. לדוברות בענייני הקורונה. תקשיב, זה... זה רבע מיליארד שקל. כן. אתה מבין? כן, זה כמעט, זה לא 250, זה על הגבול, כן, אבל זה המון כסף. אני בטוח שזה יותר במתגלם, אבל זה לא יאומן. ועכשיו שבאמת אני רוצה לרגע לקשר את זה, כי זה לא חדש, זה היה לפני הפליטים, זה היה לפני אוקראינה הדבר הזה. והכסף שאנחנו עכשיו שמים על אוקראינה, וזה ההקשר, ושוב אני חוזר לעניין של הקורונה, כל הכסף הזה וכל המשאבים האלה, לא רק שיכלו לפתור את זה, הם שכבו שם כל הזמן הזה, כשהם ידעו שזה יכול לפתור והם לא עשו, וכשאתה אמרת שיש את כל הארגונים והתאגידים שפתאום יוצאים ושוטפים את הידיים שלהם, כן? מין גרין ווש כזה, כן? מין לחבס את הידיים שלהם במעשים טובים כדי להיראות... אוקיי, בוא נפתח את זה. קריים מיניסטר. איפה פאקן הייתם שנתיים? לא, כן, בוא, הנה, אתה אומר את זה. אמרתי את זה גם מקודם, במידה... איפה? אני אגיד לך למה. איפה הייתם לעזאזל? אני אגיד לך למה זה לא בהשוואה. אוקיי. אני משווה ל... אני אומר דווקא ערוצי התקשורת. כן. זה goes without saying, כן. זה אתה צודק ב-100%. כערוץ זה ברור לנו שהם הרי נבלות, אבל בתוכם יש אנשים.
שחלקם צורך העניין, כמו שרת קוטלר המכובדת שישבה פה. נכון. אישה מצוינת, ספינו בה והתרגזנו איתה במהלך השנים, היא הייתה פנים מאוד מוכרות וידועות בכל סלון במדינת ישראל. אם היא לשבת בערוץ 13, היא יושבת פה אצלנו, וזה לא מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, לא, לא. זה לא דאונגרייד, זה אפגרייד. זה להגיד שהשינוי בצדדים פה, זה בגלל שזה הערוצים, שבסוף יש להם את הכוח ואת הכלים, ולאנשים שעובדים שם, ובמקום באמת לעשות את זה, כשצריך לעשות את זה, לצערי הרב, הם עושים את זה הרבה אחרי שהם כבר נמצאים במקומות אחרים, שבהם כבר אין להם את כל כך הנגישות. וגם מאמנים, הלא נכונים. ובערוץ 10, לפני, ב-2018, לצורך העניין בהקשר, כן, כבר נעשו תחקירים על הקשר בין הנסתר, כמה הוא נסתר, בין רופאים, וחברות התרופות, כן? זה ברביב דרוקר, שעשה את כתבת התחקיר המצוינת הזאת, והם עשו שם חבל על הזמן, באמת תחקיר מצוין, והראו איך רופאים מקבלים כספים בשלמונים ועניינים, מכל מיני גורמים כאלה ואחרים, כדי ללכת ובעצם להשאיר לעצמם את הכיס. לא הפתעה, נכון? בייחוד אחרי הקורונה. מה קרה אחרי שכבר, מה שנקרא, אחרי הגלים, אחרי החיסונים, אחרי שהוטרלנו, ואחרי שהתחננו באלף דרכים, מאושרת קוטלרים ועד לאיליאן מרשקים כאלו ואחרים, איך הם אומרים, מהארזים עד לזובי הקיר, דיברנו וצעקנו ואמרנו, חברים, משהו פה לא בסדר, פתאום כאן 11, מגיע אחד, אני לא זוכר את השם שלו. בוזגלו. בוזגלו, משהו כזה, אני מתנצל. תכף אנחנו נראה כמה דקות. בחור כזה שמנמן עם כיפה, נחמד, מראיין נורא נכון, הוא עושה את העבודה יפה. שחיתות בחברות התרופות. הם קראו לזה בכתבה אחרת, כי הרי כבר את השם האובייס רביב דרוקר תפס. אני רוצה רגע שנצפה בכמה דקות מזה ונמשיך את זה משם, כי זה באמת מדהים. גם את זה הם ידעו, ועכשיו פתאום הם מתעוררים. כן, אני אקח לנו זמן קצת, לאט לאט. קיבלת כספים מחברות תרופות? על ייעוץ, על מחקר, על הרצאות. קיבלתי תשלום עבור הרצאה שנתתי בווב, כן. כמה הם משלמים? אני לא אגיד לך כמה משלמים. הם משלמים טוב, בקיצור, ללכת לזה? הם משלמים בצורה סבירה. גם כשנסעתי לכפר בלום ביום שישי, וגם כשנסעתי לים המלח, הם שילמו אותו דבר. זאת אומרת, זה לא, זה מחיר סטנדרטי. לא מתעשרים מזה, אבל זה בהחלט סביר, כן. חברות התרופות שמשלמות עבור שירותיו של פרופסור הנקין הן MSD, מדיסון וסנופי, תאגידי פארמה בינלאומיים שהאינטרס שלהם הוא למכור כמה שיותר תרופות נגד קולסטרול. וכשהרופאים שקובעים מתי צריך לתת תרופה נמצאים איתך בקשר עסקי, מלאכת השכנוע קלה יותר, ניגוד העניינים זועק לשמיים. בכל זאת, איך התחושה שאתה נמצא בראשות אותה ועדה ו... בד בבד, אתה מייעץ ומרצה עבור אותם חברות. יש בזה מידה מסוימת של טעם נפגם. היינו שמחים אם היו עושים את זה אחרת. ויחד עם זאת, אנחנו מדברים פה על ציבור רופאים שנחשבים כמומחים הגדולים ביותר בתחום, ואנחנו נוטים לסמוך על היושרה שלהם. ועדיין בסופו של יום, אותם רופאים הם בני אדם. נכון. קשה מאוד לבן אדם לקבל כסף מחברה מסוימת ולעשות פעולות כנגדה. נכון, אני אמרתי קודם שהשיטה לא אידיאלית. כיוון שבישראל רופא שיושב בוועדה ציבורית איננו מקבל שום תגמול, הכל בהתנדבות. הדבר הזה מייצר אינסנטיב, אוקיי, אז אם זה בהתנדבות, אז מי ילך? חגי לוין. יש לנו ייצוג יתר של אלה שאולי נדחפים ביודעין או שלא ביודעין. על ידי חברת תרופות. ניגוד העניינים של פרופסור הנקין שהיה ידוע לחברי הוועדה לא הפריע להם להוריד לאחרונה את הרף הנדרש לקבלת טיפול תרופתי מונע ולהכניס עשרות אלפי ישראלים נוספים למעגל מקבלי התרופות. זה פשוט אחד לאחד כמו עם הקורונה. אחד לאחד. זה פשוט בלתי יאמן. הרי אנחנו כל הזמן הזה התחננו מהטלוויזיות, מהתקשורת, תעשו את העבודה שלכם, אתם מעמידים אותנו בסכנת נפשות קיומית. אתם גורמים פה לסכנה בזה שאתם מצד אחד סותמים את הפה על מה שאתם חוקרים, ואז מגלים שאפשר לחקור עוד אבל לא ממשיכים לחקור. אז אתם שלוש פעמים חוטאים בד בבד בלייט. חוקרים בקטנה, מגלים שיש פשע וסותמים את הפה. זה לא שסותמים את הפה, זה יותר... ואז הוא בא לי עם השטויות האלה. זה יותר רך מזה, ותראה איך זה עובר יפה בכתבה. רואים את הרופא, הוא שואל אותו, הוא אומר לו, כן, אני מסכים, יש פה טעם נפגע, אבל
אנחנו ילדים גדולים, הוא בעצם אומר, אני יכול להיות, אתה למשל, איליאן, אתה לא יכול להיות במשרה כזאת ולעשות את, אתה לא יכול שיהיה לך ניגוד עניינים, אבל אני, בגלל שאני רופא ואני איש גדול, אני יכול להיות הרגולטור של עצמי. הרי זה לבדו מוכיח הסרטון הזה, את כל מה שטענו על האנשים שקשורים בקורונה, על הרופאים שהם לא אמינים, על הפרייסים. בזמן הקורונה, סדצקיס ובר סימנטו וליצמן והשמות עוד רבים. לכולם יש ניגוד עניינים. ומה שראינו, זה שיטה מדהימה. בהתחלה הם לא חשפו את הניגוד עניינים, ואחרי זה הניגודי עניינים האלה נחשפו. זאת אומרת, ראינו בתוך המחקרים ש... לצורך העניין, דוקטור אלרועי פרייס, שותפה למחקר שמי שהזמין אותו זה חברת תרופות גדולה. יש פה ניגוד עניינים. את לא יכולה להמליץ או להיות כאילו בוועדה שממליצה למדינת ישראל כן להשתמש בחיסון כזה או אחר, אם את מקבלת כסף מאותה חברה. אנחנו מבינים את הניגוד עניינים הזה, הוא זועק לשמיים. אז מה היא אומרת? וואו. ומה הם כולם אמרו? הם אמרו, אבל הצרתי על הניגוד עניינים. תקשיב טוב מה אני אומר לך. הם אומרים, אבל הצרתי, כאילו זה פותר אותי מניגוד עניינים בזה שאני מצהיר עליו. מה? אז מה אם הצרת? זה כמו שאני אבוא אליך הביתה, אני אגיד לך, תקשיב, את זה אני לוקח. אתה רואה את זה? אני גונב את זה, בסדר? אני מצהיר על הגניבה. זה עדיין פאקינג גניבה. האנשים האלה, היו צריכים להיות מפוטרים מיד. כל מי שיש לו ניגוד עניינים, היה צריך להתפטר בעצמו. להגיד, אני לא יכול להיות גם פה וגם פה. יש פה ניגוד עניינים obvious. ולא, והעניין עם החברות התרופות, תקשיב, הוא כל כך זועק לשמיים. כל רופא שמוזמן לכנס על חשבון אותה חברת תרופות, אנחנו מכירים את זה שנים, מה זה מזמינים לכנס? טיסות, מלונות, כל המשפחה, מלונות. כולל גם בתוך כזה, פנסיון מלא, זה אומר שתוך כדי יש לך גם אירועים שאתה מוזמן אליהם, ומחלקים לך, וצ'ופרים, וכל מיני שקיות קטנות, או כל מיני שטויות. אז אחרי זה לא תמליץ על התרופה הזאת? אתה לא כאילו כשיבוא אליך פציינט ויבקש את התרופה הזאת נגד סכרת, או התרופה הזאת, אז ברור שתיתן את זאת שכאילו הטיסה אותך. בוא רגע נראה, מפברואר 18, בעיניי כשלילי ביותר. ברוכים הבאים לעולם הנסתר של חברות התרופות. הערב נחשוף בפניכם לראשונה איך חברות הענק הללו באמת משווקות את המוצרים שלהם. לציבור, לנו, בוחרים שיש נהלים, קודים אתיים, אמנה. במציאות, מה שגילינו, כמעט בלתי נתפס. אני יודעת ש... רוב התועמלניות שאני מכירה או שעבדתי איתם לא לוקחות תרופות, וזה לא משנה איזה תרופות, או לא נותן תרופות לילדים שלהם, כי אתה די מאבד את האמון במערכת. אני תמיד שואלת על ה... טוב, למה רשמת לי את זה? למה לא רשמת לי את התרופה המקבילה? אז אם הרופא יגיד לי, אז וי, זה בסך הכל אותו דבר, אז אני יודעת שפה יש משחק של תועמלנית, ויש משחקים של תועמלניות. חבל לך על הזמן. אבל אתה מפתן מזה? כל המוענות הללו התראינו בלי לסוף את זהותן. אז אתה לא מופתע מזה. אנחנו ראינו את זה הלכה למעשה עכשיו שנתיים. תאגיד ענק, אני מרגיש צורך להראות את זה. שנייה, אבל כן, אבל אני כאילו מרגיש את הצורך להראות את זה. זה ברור. יש מישהו שזה לא ברור לו? אתה תתפלא, אבל כששמים דברים בפרספקטיבות ובתוך חלונות זמן שלא מתאימים, לפעמים החלון זמן שמשתנה ועובר הזמן, רק אז פתאום הפרספקטיבה מקליקה לך בראש. בגלל התחקיר הזה של רביב דרוקר לפני שנתיים, שלוש, ארבע, זה היה מאוד obvious כשהגענו לשלב החיסונים, שאנחנו בדיוק בסנריו כזה, אנשים כולם ידעו בכל העולם, היה ברור שפייזר משווק פה איזה מוצר שהוא כזה, אף אחד לא מכיר את זה, מה אתם דוחפים את זה? מדהים. ובכל, אבל תראה מה שיפה, זה הקטע, למרות שכולם יודעים, למרות שכולם יודעים, למרות שהשיטה ברורה, האנשים האלה מסתובבים במסדרונות הכנסת, ומשמנים את הממשלה, תראה, אנשים לקחו בסוף, איגל גואטה, אגב, אני חוזר, הבחור... אני חוזר לנקודה. הבחור קוראים לו איגל גואטה. תן לי לסיים. כן, אני חוזר, זה, כן. בסוף אבל, בסוף, האנשים שיודעים את זה, לקחו את הילדים שלהם לחיסון ראשון, שני ושלישי. צהל הגדול, כן. יודע את זה, נכון? כן. פאקן חיסנו את כל, חיסנו בכפייה את כל החיילים. מה הם יודעים? הם יודעים, הם יודעים שהתרופות האלה דוחפים לך בכוח, אין שום...
אין שום... כן, אבל המרחק אצלם בין התרופות מזיקות לבין דוחפים בכוח הוא כאילו כשמיים בארץ. לא. מה כי, לא? כי הארגון... אתה באמת חושב שהרופא... כארגון הזה... כארגון שדוחף, הזה... שדוחף, הוא דוחף משהו שעלול להזיק למישהו? לא. כארגון לא הזה ש... לצורך העניין, שהוא כאילו הארגון חושב... שאמון על שמירה על מדינת ישראל, שנייה. הוא קודם כל היה אמור כן. להגן על עצמו, נכון? רגע, בוא נסיבור. ולהגיד, שנייה, תן לי לסיים. יכול להיות, או אני הייתי מצפה, שארגון כזה יגיד, אוקיי, אתם האזרחים, תשחקו בקקה ופיפי, תדחפו איזה מה שאתם רוצים. לא, אנחנו לא יכולים לקחת סיכון כזה, כי אנחנו אגרוף הברזל של מדינת ישראל. אם כן. יקרה משהו לחיילים, אכלנו אותה. לא, ההפך. הם היו הראשונים שבכוח ושיתפו פעולה, וכל העולם שיתף פעולה עם השיטה הזאת. חברות התרופות האלה, כן. הם פשוט, הם ענקיים. הם יכולים להרשות לעצמם מה שהם רוצים, אפילו לכפות על צהל, על מדינת ישראל, על כל העולם לצורך העניין, עכשיו, את הפאקינג תרופות שלהם. אז עכשיו תשים את מה שרצית להגיד על הקריים מיניסטרס, בגלל שאני בכוונה אומר את זה, כי אתה עכשיו משווה, אתה מבין? אני לא משווה, אני אומר, אני אומר שחבורת אזרחים, שוב אנחנו נפתח סוגריים קטנות על קריים מיניסטר, שחבורת אזרחים מצהירה על עצמה שהיא קריים מיניסטר, שהיא באה להילחם את המלחמה, ואני באמת מוריד בפניה את הכובע. אני מכיר את אנשי קריים מיניסטר, כולם כמעט אחד-אחד ברמה האישית, ואני מזדהה עם רוב הדברים שעשו לפחות עד שנתניהו התפתח. נפל מהשלטון. אנשים האלה שלוקחים על עצמם דגל של מלחמה על, על, על חברה יותר צודקת, כן. ובאמת, אני שואל באמת בכנות, כן. לא בציניות ולא בביקורת כמעט. כן. איפה הייתם ידידיי? איפה הייתם שנתיים כן. שהיו פה פליטים בתוך מדינת ישראל? כן. לא הייתם צריכים לנסוע עד הגבול עם אוקראינה, אם כי אני מעריך שעשיתם את זה, ואני לא משווה, אבל אני אומר, במשך שנתיים, היו אנשים כמוני כמוך, שהיו פליטים בתוך המדינה. אני לא משווה את עצמי לפליט אוקראיני, באמת, לא החיים בגלל. שלי דבש, אבל היו אנשים כמוני, שלא יכלו ללכת למקומות העבודה, שלא נתנו להם להיכנס, וזה היה קריים. ומי שעשה את הקריים הזה, זה הפאקינג מיניסטרס. איפה הייתם? כן. זהו. אני מסכים איתך. בלי להשוות ובלי כלום, ואני מוריד בפניכם את הכובע על מה שקורה ב... איפה היית, ילדי הקטן? כן, אני מסכים איתך, אחי. אני מסכים איתך. לצערי הרב, באמת, הרבה אנשים שהיינו צריכים אותם שם לידינו, לא היו שם. כמו כל מיני אורלי ברלב, כמו כל מיני אלה שהסתובבו, או בן גונן. פחות מטריד אותי אורלי ברלב. לא, אני מדבר על הסביבה של בלפור, של הקריים מיניסטר. אין לי בעיה עם אורלי ברלב. בן אדם יכול להחליט על עצמו אם הוא... אבל לא, כשאתה מציר על עצמך, נכון. שאתה הולך עכשיו כן. להילחם למען הזה, אז כן, אוקיי, בדיוק. אז תהיה קוסיסטנטי עם המלחמה, בדיוק. כי אז אני לא מאמין לך, כי אז איתך. קשה לי לראות אותך נלחם ומוכר. אבל גם מצד שני, אתה לא יכול, אני זה לא, קשה, אני אתה לא, לא יכול. זה ארגון אזרחי, אני לא... מתנדבים, אתה עשו מה שאתם רוצים. שוב, אני מתחיל ומסיים בזה שאני מוריד... דעות כמו חרה יש לכולם. אני מוריד בפניכם את הכובע על העשייה. יש לי... איזשהו טעם נפגע בהתנהלות שלכם. נפגם, טוב. נפגם, סליחה. כן. בהתנהלות שלכם, בעיניי, כאזרח שמתבונן מהצד, בשנתיים האחרונות נמצא... הייתם חסרים לי, חבריי. זאת האמירה. שאלתי את עצמי הרבה פעמים, למה אתם לא מגנים עליי? כן. אני יצאתי איתכם לרחובות, הייתי בכל מקום, כן. בפאקינג בלפור, כל שבוע עם דגל, אמרתם כן. על הגשר הזה, עליתי על הגשר. כן. אני הייתי צריך אתכם בשנתיים האלה, והייתם חסרים לי. היה לי קשה לראות את השקט שיוצא ממכם. כן. אני רוצה רגע לעשות מעברון. טוב, חברים יקרים, שלום, ולאנשים הטובים שעוד נמצאים איתנו כאן. אני איליאן מרשק, רוני אדרי מולי. אני מקווה שאתם בטוב, היום אנחנו ביום חמישי מדברים על... שלושה נושאים דיברנו, ביניהם גם הקורונה, גם על המחבל רוצח והישראלי, בדואי ועוד כל ה... זה קטנות שפשוט תמיד עניינו אותי, היינו חייבים להתעכב על זה, וכמובן אני, ליבי יוצא לאנשים ועל המשפחות שבאמת שנפגעו, שזה פשוט קטסטרופה. זה נורא. זאת מדינה שגדלנו בה, אני כילד,
מפיגוע לפיגוע, ומלא אנשים שאני הכרתי, שגם נרצחו, בין אם זה בפיגוע בדולפינריום שהיה בשעתו בשנת 2001, בין אם זה היה, בין אם זה במסעדת מקסים, הייתה שם מורה חיילת מדהימה בשם דניאל, שגם נרצחה. אני לא אשכח את זה, אני פשוט הייתי ילד, ופשוט יום אחד מודיעים לך שהמורה החיילת, שאתה הייתי נער כזה עבוד, מסתובב ברחובות כזה וזה, אז באיזשהו שלב אני כאילו, הייתה לי מורה חיילת שנעזרתי בה, היא עזרה לי כזה וזה, ויום אחד אמרו לי שיותר לא תבוא, ואני שאלתי למה, ואז לקחו אותי כזה הצידה כזה, ואמרו לי, תשמע, הפיגוע שהיה, אז היא הייתה מבין ההרוגים. איפה זה? באיזה פיגוע זה היה? במסעדת מקסים, זה היה בחיפה, אם זיכרוננו מתאים. אני מכיר, יש לאשתי חברה. אני חייב להודות, אני לא יודע אם זה היה במסעדה עצמה, או זה היה מחבל מתאבד בתוך המסעדה. כן, אני פשוט לא זוכר את הפרטים, כי הייתי יחסית צעיר, וזה היה כל כך הרבה פיגועים באותה תקופה. נכון, היו הרבה. יום לפני, יום אחרי, היה באיזה אוטובוס גם, כאילו, בחיפה. פשוט היא, ואני... היה גם אוטובוס, נכון. אני חושב שאנחנו כולנו ספוגים בדבר הזה. כולם. אני הצלחתי להימנע מהפיגוע בבית ליד כילד, אני זוכר. הייתי נוסע באוטובוס הזה לנתניה, הייתי נוסע על קו 641 מכפר סבא לנתניה, לפנימיה שלמדתי בה, ואני זוכר שאז הייתה תקופה כל כך מפחידה, שאני אפילו כילד, אם היה מישהו שפשוט נראה לי כמו מחבל באיזושהי צורה, הייתי יוצא מהאוטובוס, אני זוכר, ובאמת אחת הפעמים הייתה בבית ליד, זה היה אוטובוס אחר, לא קשור, אבל מסתבר שבאותו יום באמת היה פיגוע, אז כאילו מן התחושה הזאת של הזה, היא כל כך, כל כך מוכרת לי, ובאמת... אז גם בחיפה אני מכיר אישית מישהי שאיבדה את אחותה הצעירה, בפיגוע שם, ובכלל כישראלים אנחנו כולנו מכירים, ספוגים בזה. אני גרתי בירושלים בתקופת הפיגועים, זה היה כל יום, זה היה ליד הבית, היינו כבר מתורגלים, בית ליד מאוד מוכר לי, obviously, כי הייתי צנחן. צנחן שם עם כל הקן. וזה היה הצומת, זה היה הנקודת איסוף, וזה... נכון. שם אגב גם נהרגו, באמת נרצחו, נהרגו עלק, נרצחו שם. זה גם פעם ראשונה, אם אני לא טועה, שוב, יכול להיות שאני טועה קצת בפרטים, אבל שעשו בעצם את השיטה הזאת של לעשות פיגוע ראשון, לחכות שיגיעו צוותי ההצלה. ואז באמת פעם שנייה, כן, מזעזע. אז באמת כל החלילה, אם מישהו באיזושהי צורה לקח את הדברים שלנו לכיוון לא נכון בהיבט הזה, לא, ממש. אז רחוק, רחוק. רחוק, רחוק. אז באמת, בואו נסיים עם איזושהי תחזית, ואולי אפילו משהו אופטימי. יש לנו עוד איזה 3-4 דקות על השעון, כי גנבנו אותן מההתחלה. תחזית זה מעניין, כי אתה יודע שהיום ירד ברד פה בתל אביב? לא תחזית כזו, אבל דומה. לא, אבל זה כאילו, אתה מבין שאנחנו ב... מה, באביב? אנחנו בסוף מרץ. בסדר, אבל הגיוני, אז מה? ברד? הגיוני. אתה לא ראית ברד בתל אביב בסוף מרץ. אני לא מדדתי את עצמי, אבל אני אגיד לך שאני בתחזיות של השנתיים האחרונות אומר משהו עקבי לגבי מזג האוויר. ופה ניתן את התחזית הזאת בהמשך גם למשהו אחר, אבל המזג האוויר יהפוך לנאמר במילים, במרכאות, מוזר יותר, אוקיי? באופן תחוף יותר. כן. כשאני אומר מוזר, הוא יכול להיות גם במידה מסוימת לטובה. יש מקומות ואנשים שאני משוכנע שיברכו על זה שיש יותר ימי גשם, ונאמר פחות ימי חום וחמסין, כי אנחנו בעיקר, זה מה שאנחנו מכירים, אז עכשיו שיש את זה פחות, אנחנו טיפה למרגישים אולי אפילו באירופה. זה כיף. כן, בדיוק, זה מרגיש אפילו נעים יותר. מצד שני, הדבר מעיד על כך שכמו שאמרתי, שהתחזית היא זה שחילוף כתבים מגנטיים, שנשמע כמו איזו פלצנות לא ברורה לאנשים, תבדקו את העניין הזה וזה, זה משהו שלא ידוע לרוב האנשים, כולל גם לכל מיני כתבים שכותבים על הדבר הזה, כאילו זה קורה בצורה שלא שמים לב אליה אחת לכל איזה מיליון שנה, ויכול להיות שכבר עברנו את זה ולא שמנו לב, לא, חברים, לא. חילוף כתבים מגנטיים, אני לא יודע מה לימדו אתכם, לא לימדו אתכם, קורה בצורה כרגע, מאוד מהירה, מאוד, יותר ממה שאי פעם ראינו ומדדנו ומכפיל את עצמו במהירויות כל שנה, והדבר מייצר בעצם תופעות לוואי במגוון רחב של דברים שאנחנו מכירים אותם בתור מזג האוויר ותופעות טבע שונות, רעידות אדמה, התפרצויות געשיות, גשמים, תופעות אם תרצו של אורורה באוריאליס, הזוהר הצפוני שהוא כבר לא כל כך בצפון, הוא גם מגיע לכיוון המרכז,
ובקיצור, ככל שהכתבים המגנטיים ישתנו, כך איתם גם ההגנה המגנטית מפני ההתפרצויות של השמש. מאחר וההתפרצויות של השמש מתגברות, שוב, בתחיפות, אוקיי? בכמות ובעוצמה, מאידך, אצלנו נחלשת ההגנה המגנטית בגלל השינוי והחילוף של הכתבים, הדבר והסימביוזה והשילוב של שני הדברים מייצר, אם תרצו, חדשות לא טובות ליושבי העולם כולו, לחי ולצומח ולנושם ולכל מיני כאלה. זה טבעי לעולם ולקיום ואם תרצו לגלקסיות ולזה. אצלנו פשוט בגלל שטווח המדידות והזיכרון שלנו מאוד קצר והוא אפילו בדיחה לעומת הטבע והזה, אז אנחנו לא יודעים לייחס את זה האם זה חד פעמי או לא וזה, אבל זה לא משנה. כי לקיום שלנו זה נדיר וחד פעמי, ולכן חשוב לדור שלנו ולזה. ואצלנו בדור שלנו אנחנו נראה שינויים מאוד קיצוניים בהתנהלות של הטבע. תחזית. ולכן התחזית הזו זה שזה יקצין ויעלה בשנים הקרובות הבודדות, מחודש לחודש, משבוע לשבוע, ואם זה בהתקררות יתר, למרות שאמרו לכם התחממות, חרדה, חושרמוטה. זה משבר אקלים, זה שינוי אקלים שקורה באופן טבעי גם כך, אין לו שום קשר לבני האדם. הלא בוודאי שקוסמטית אנחנו עושים שינויים גדולים, פלסטיקים וזיהומים וזה, אבל כפלנטה, אנחנו עוד לא מזיזים לה כהוא זה, היא עוד לא מתגרבצת אפילו בגללנו. ולכן מה שקורה הוא לא בגללנו, זה על אף היותנו. ולנו אין שום דרך לברוח מזה. הקורונה היא לא בסדר הדאגות של עשירי העולם, הם מגפות גם לא מלחמות. בסדר הדאגות שלהם זה מהדברים שאמרתי לכם כרגע, ולכן הם מתכוננים לזה. איך זה בא לידי ביטוי בכל מיני דברים כאלו, גיאופוליטיים ואחרים, אינני יודע, זה לא כרגע לא הבמה, אבל שתדעו את זה. תחזית בבית אחר ביטחוני, העלייה בפיגועי בודדים ועוד כל מיני כאלה, כפי שחזינו ואמרנו כבר לפני שנה, אבל נזכיר ונאמר שוב, ושזה גם אומר היפרדות של איחודים, בין אם האירופי, ההתפרקות שלו האיטית, ובין אם של ארצות הברית, הברית הזו בין הארצות כבר מתפרקת עד. עליית האינפלציה, בקיצור ירידת ערך המטבע, כפי שחזינו ואמרנו, כל זה, זה ההתרחשות וזה הזה. לכן אמרנו ודיברנו על חמשת הממים, מזון, מעון, מלבוש, מורה, שזה מידע ומרפא. תלמדו את כל הידע, הכלים ומשאבים בנושא הזה, בנושאים האלה לכל הפחות, ותצליחו להתמודד עם מה שזה לא יהיה בדברים שאמרתי לכם. חלק מהדברים הם יחסיים וחלק הם מוחלטים. בסופו של דבר החיים שלכם ייגמרו של כולנו, זה דבר ודאי. עכשיו השאלה היא איך? לא ודאי. לא ודאי. אנחנו לא נסתיים, תומר. אנחנו נחיה לנצח. לא, you never know. You never know. You never know. שום דבר לא... אולי יש גן עדן, אולי יש גלגול נשמות. אז אני רק אסיים ואומר, את ההיבט השלישי של התחזית, התחלנו טבע, המשכנו לאזרחי ביטחוני פה עם המחבלים וזה, ונמשיך בעניין של הכלכלי, צבאי או כל מיני כאלה, כפי שאתם אמרתי לכם, עלייה באינפלציות ובעיה של תנועת סחורות, בין אם היא אגב בעיה מלאכותית, מכוונת, כמו שבישראל הם עושים, כי בישראל יש מפרץ פרטי, שיש בו רציפים, אם זיכרוני לא מתא אותי, רציפים 7 ו-8, שפשוט לא פותחים אותם, בגלל ריב על תמלוגים וכספים שיש אליין. לעובדי נמל. אנחנו פותחים בעוד שעה? לא, אנחנו מסיימים עכשיו. אתה אומר סיום, אתה אומר תחזית, ו... לא, אמרתי שאנחנו גונבים מהשעון עוד פעם דקות, כי מקודם לקחנו את ה... אתה מלחיץ אותי. אנחנו התחלנו באיחור. אני חשבתי שאנחנו יוצאים לעוד שעה ל... לא, אנחנו לא ג'ו רוגן. ג'ו רוגן עושה 3 שעות, אחי. אני אוהב את זה דווקא. זה מדהים, ועם סיגרים ודרינקים. הם כל הזמן מסטולים שם. שמת לב אני שיש... אני אוסר על אנשים כמה שאפשר. שמת לב אין. שיש להם מישהו שם בקונטרול שמעלה להם דברים? כן. זה, איפה הסטודנט? שיהיה לנו 200 מיליון צופים. איפה, למה אין לך? אנחנו צריכים אחד. לעבור לאנגלית, אמרתי לך את זה כמה... די, נעשה, הלו. נעשה. הלו. הלו וורלד. הלו וורלד. יש לך גם מבטא טוב באנגלית. כן, יש לי מבטא. לי יש מבטא צרפתית באנגלית. אל תדאג. אז חברים יקרים, אני באמת, זהו, סיכמנו, אמרנו את התחזיות, הם לא הכי, מהבחינה שלום הזאת, להריות. לכרגע. אבל מי שילמד ידע כלים ומשאבים בחמשת הממים, מובטחת לו התחלה הרבה יותר טובה משל כל האחרים. חלק מזה זה לזנוח תפיסות עולם ישנות, ככל שאתה זקן יותר זה קשה יותר, ככל שאתה צעיר יותר זה פשוט יותר, לא לכולם, אבל לרבים.
תמצאו את האנשים הטובים שחושבים כמוכם, אל תנסו לדבר טורקית לסינים באכזבה ובציפייה שהם יבינו או שלמה הם לא מבינים. תעשו פשוט את האחרת שלכם ולטובה כדי שהיא אחרת ולטובה. רונילה, הטיפ שלך לאנשים לקראת באמת הבאות, המשך המלחמה באוקראינה והקורונה. מה איזה טיפ יש לי לגבי מלחמות? תברחו. לא, לא, בכלל, החיים עכשיו... אם יש מלחמה, תברחו. זה הטיפ שלי. איפה הם יברחו? לא משנה, למקום שאין בו מלחמה, לא שווה למות במלחמות, באמת, זה הטיפ. תגידי, אזור בעולם שאין בו מלחמות? בקוטב הצפוני אין מלחמות. מה אתה מזכיר? קר שם, לא יודע, שוודיה. יש מלחמה על הקור, אחי, אתה רוצה להתחמם. תברחו ממלחמות. חום זה מיעוט בקוטב, אתה יודע. אני רציתי לדבר על ליה תומפסון, אבל בסוף לא יצא לנו. לא, אתה דיברת על כתבים. שבוע הבא, בשביל זה... תודה, למה הכתבים חשוב, אחי? הכל חשוב. הליה, המרשה, קרוני וזה, גרגר אבק וסכום וסכמי. אבל זה בשביל זה באנו, בשביל לדבר על הדברים הגדולים, מה אנחנו? זה גדול עלינו. למה? כי זה די, כבר דיברנו על רעידות אדמה. לא. אנחנו לא, אין לנו מה. למה? אבל אם זה קורה, האנושות שרדה הרבה כאלה, יכולה לשרוד. ומי שורד את הדברים האלה? לא כמו הפומפי, ההדוניסטים שהסתכלו על הווזוב מתפרץ להם בפרצוף, הם מסתכלים, יא, תראו איזה יופי, ואז להתראות כולם. אנחנו יכולים להסתכל על ההתפתחות שלנו בתוך התא השטח הזה. אנחנו יכולים להסתכל על ההתפתחות הסוציולוגית, הפסיכולוגית, החברתית. אנחנו יכולים לבוא בביקורת, לתת איזושהי עצה. היקום זה היקום, מה אני יכול, איך אני, מה זה אני? זה יופי אבל. אני לא יודע. מותר האדם מן הבהמה, מה באמת? עין? לא, זה גדול עליי. לא. זה... אתה מרגיש שזה גדול עליך? כן. זה לא מצחיק שהעולם שהוא האמא שלך והוא ההורים שלך, העולם, כן? כמונח פיזי, כן? אבל הוא גדול עליי. הוא גדול עליך? הוא גדול עליי מלהתעסק איתו בשאלות של מה יש אחרי המוות, מה יש בסוף היקום. באמת מה שאמרתי זה היה נשמע ככה? כן, לי. אוי. אבל אולי זה אני, כי אני לא... רגע, אז גם... כי לא שמעתי את הפרקים... אז בעצם אתה אומר שתחזית מזג האוויר של אנשים רגילים נשמעת לך בעצם כמו ניבוי עתידות. לא, אני אומר, כשאנחנו מדברים על ענייני היום, אז אנחנו גם, אתה יודע, זה הטיפול השבועי שלנו, ואנחנו עוזרים, אני חושב, אנחנו אולי עוזרים לאנשים לנטר את המציאות, לטיפה. אתה אומר שהדיבור על החילוף הכתבים לא מייצר שיח, הוא מייצר לסתות פעורות בלי... בעיניי, בעיניי, בעיניי האישית. אני מסכים איתך, אני מסכים. כן, יכול להיות ש... דחפתי את זה, אבל בסוף, ככה... הכל באהבה, אתה יודע. באהבה. טוב, ניתן עוד ועוד רגע יציאה. שלום, שלום. טוב, חברים יקרים, אני רוצה להגיד תודה רבה, תודה ענקית לרוני אדרי, שהשתתף, שהיה, שתרח, שהגיע, שיזם, שהתמסך לו במסכת דארט ויידר. Look, I am your father. אז אני רוצה להגיד לך באמת תודה רבה, תודה ענקית. תענוג, תענוג. זה לא מובן מאליו בכלל. אנחנו גם בארונית, נעצב פה וזה, נעשה פה קיר שלישי, צד שלישי. אנחנו נצלם את הסטודיו. נעשה. נראה לכם. אני רוצה להגיד תודה רבה, תודה ענקית לצוות של עיתונות אזרחית, למעטים שנותרו אך המאוד מוצלחים. לכן כשאתם תוהים ושואלים את עצמכם, למה אני מפספס דברים, למה אנחנו מפספסים דברים, זה פשוט בגלל שיש יותר מדי כפתורים ומעט מדי ידיים. אתם רוצים להצטרף, אתם יותר ממוזמנים. זה האתר שלנו שבו אתם נמצאים, עיתונות אזרחית, i1020.net, ואם אתם רוצים לתמוך בנו, אנחנו יותר מנשמח. זה הביט שלנו והפייבוקס שלנו, 054-264-9690, 054-264-9690, וחשבון הבנק שלנו פה על המרקע מצד ימין. אם אתם רוצים לקבל התראות על שידורים מהאתר, פעמון אדום ימין למטה באתר אתם יכולים לראות, ואו להוריד את האפליקציה שלנו שנמצאת משמאל החלונית של השידור לאנדרואיד. אנחנו עובדים על האפליקציה לאפל, אנחנו יודעים, לא שכחנו, מבטיחים לכם חדשות ועדכונים בקרוב מאוד. הם מערימים קשיים, ולכן אנחנו פשוט פעם אחרי פעם מנסים שוב ושוב. זה האפליקציה, זה התמיכה, זה האתר שלנו, זה הרדיו, זה היה רוני. ענייני הקורונה, אוקראינה שלא מסתיימים. אני מזכיר שאם יש סטודנט לתקשורת, תפנו אלינו, ואם יש בכלל שאלות, תהיות, דברים שאמרנו ותהינו, אז בקומנטים למעלה, תתקנו אותנו, ושבוע הבא אנחנו נעבור על זה ונקריא ונגיב. זה חשוב גם שיהיה איזושהי תקשורת בין מי שמקשיב, ויש לו איזשהם אוטפוטים. מי שמאזין לא מפחד. ספרו לנו. אז תהיו איתנו חברים, ואנחנו פה באתר, ברדיו, רק באתר, כי יוטיוב חוסמים אותנו. במקביל זה מועלה ליוטיוב, אבל זה בפרטי, כדי שהם לא יגידו לנו אחר כך כל מה שהם בוודאות תמיד אומרים כשאנחנו מדברים חופשי,
וזה שהם חוסמים, מוחקים ומעיפים, אז כדי שלכל הפחות לא ייחסם הארכיון המדהים שבנינו שם, ויהיה נגישות לשאר הדברים, אז אנחנו ככה לא מתגרים בהם יותר מדי, ובשביל זה גם יצרנו את הפלטפורמה פה מול עיניכם. תעזרו לנו, תסייעו לנו, תתמכו בנו, ותבואו, תעזרו לנו פיזית, תהיו איתנו, בואו נעשה את העבודה. אז זהו, אז עד הפעם הבאה, אני איתי אליאן מרשק, רוני אדרי, תודה רבה לכולכם שהשתתפתם, בואו ניתן יציאה, ותודה רבה ליגל שהתראיין מאוקראינה על העשייה שלו שם, וכמובן גם לגלעד חצב, כתבנו בשטח, על העזרה שלו. שמרו על עצמכם מפני הבולשיט, אנחנו נתראה בקרוב מאוד. זהו, כן? סוף סוף. כל טוב. כל טוב. See you next week. מה פשוט?